בכלל לא היה במודע שזה רק רע. אבל רק רע לא עכשיו. לא, אבל הוא מרגיש את הרע ביחס למשהו שגם טוב. טוב לו ברגע אחר, הוא יגיד לך נכון, אם אני אומר שרע לי עכשיו, זה אומר שאני זוכר שרע לי טוב קודם, או שאני חושב שרע לי טוב אחר כך. הוא לא יכול להגיד משהו שהוא מנותק. הוא בו זמנית חווה גם את מה ש... בוא נשאל שאלה כזאת, נגיד שמנה נגיד אומר רע לי, ושאלה אתה בטוח שרע לך? זה בעיקרון אמור להוביל אותו ללא בטוח. עכשיו השאלה היא למה? כאילו, למה אם בן אדם ייקח את השאלה רע לי, ושאל מי אמר אולי לא רע לי, למה הוא יגיע ללא בטוח? איפה בתוך הרע? איפה, אם אתה אומר, רע לי עכשיו, זה אומר שהוא עכשיו, יש לו ספק, אולי עכשיו טוב לו בכלל. אפילו שיש כאבים, כאב חזק. אפילו כאב חזק. אפילו כאב חזק מאוד מאוד. אפילו מאוד מאוד מאוד. עוד פעם, אם בן אדם, אומרים לו, יש לך הפתעה שאתה צריך לקבל, והוא לא יודע אם זה טוב או רע, הוא מתחיל להתלונן, אומרים לו, למה אתה מתלונן? אבל אתה לא יודע אם זה טוב או רע. עכשיו, אני אומר שבן אדם, אם הוא מפעיל את השכל, או נצמד לאמת, מה שזה לא יהיה, הוא היה רואה שכשהוא אומר רע לי, הוא לא באמת בטוח שרע לו. למה? זה נשמע אולי לא הגיוני, אבל למה? מה אתה אומר? כי שורש העניין זה הספק. מה? שורש העניין שהוא לא יודע, וברגע שהוא לא יודע, הוא בספק. מי החליט ששורש העניין זה הספק? מה זה אומר בכלל? כי אם אתה לא בטוח, זה שורש העניין. אם אתה חושב שרע לך, זה שורש העניין. כי אם אתה חושב שרע לך, ורע לך, נגיד שאתה רע לך משהו. זה בגלל שאתה לא יודע. אתה נגיד רע לך משהו? נגיד. נניח. עכשיו, האם אתה יכול להוכיח לעצמך שאתה לא בטוח שזה נכון? כן. איך? כי עצם העניין שרע לי זה הספק. למה? כי יש את הצד השני. למה? נגיד שמי שיוזבת אותך, אתה אומר, אני בטוח שרע לי. אין ספק. בטוח שיעזבה אותי, בטוח שאני לא רוצה את זה. יש לך תחושה בטוח. רגע, עכשיו הוא. כי עצם העניין שרע לך, זה בגלל הספק. מי החליט את זה? לא נכון, הרע זה בגלל הוודאות. הפוך, הספק, ספק מוציא אותך מהרע. מה שגורם לך לרע זה רק הוודאות, לא הספק. למה בן אדם רע לא? כי הוא בטוח שקרה משהו מסוים. אם אתה בסביב, אתה לא יודע אם זכית או הפסדת, לא רע לך. אם אתה לא יודע אם הבורסה עלתה או ירדה, רע לך או טוב לך, אתה לא רע ולא טוב. אם אתה בטוח שהיא ירדה, זה רע, אתה בטוח שהיא עלתה, זה טוב. אבל אם אתה לא יודע, לא טוב ולא רע. מה הייתה השאלה? למה בן אדם שאומר אני בטוח שרע? אפשר להוכיח לו כדי שתהיה בטוח שרע? חייב להיות שבמוח שלך אתה חושב שאולי עכשיו טוב לך. כי זה... אני בעצם מחפש, אני בעצם מנסה שבן אדם ימצא, כשהוא אומר רע לי, שהוא יצליח לראות איפה באותו רגע הוא חושב טוב לי. אני כמה אני עושה. אתה יודעת? אני מנסה לגרום לך, שתוך כדי, כשאת אומרת רע לי, אתה צריך לראות את המקום שאת לא באמת יודעת שרע לך. כאילו, אין בעיה, עדיין את יכולה להגיד רע לי, אבל שתזכרי, אני לא באמת יודעת שרע לי, אני בלפת, אוקיי? לא באמת יודעת את זה, אני פשוט מאמינה שרע לי, אני לא באמת יודעת את זה. ואני רוצה לחדד את המקום הזה, להראות, שתגיד וואלה, נכון, נחשום קלטתי שאני לא באמת יודעת שרע לי. אוקיי. וזה על ידי לראות את הטוב? לא, אז אני אומר, אז תראה, להגיד, אתה לא יודע שרע לך, זה בעצם להגיד, אולי אתה חושב שטוב לך. אבל בכל זאת אתה מרגיש רע לך. אתה משקר, כי אתה מאמין לאחד הצדדים בלי לבדוק, בלי הוכחות. אתה לא, לא, טוב, בוא נאמין שזה רע. למה אתה מאמין שזה רע? אולי זה טוב. כן, איך אפשר? זה הנחה שהיא מבוססת על הגדרה שהיא מותנית מלכתחילה ביחס למה אני חווה כטוב הרע. מה זה אומר? שזה כבר מלכתחילה, יש לי דברים... כן, אבל אם בן אדם אומר, אני בטוח שאני לא רוצה את זה. אבל איפה הייתה באמת שהוא בא באמת טוב הרע? כי זה מה שהוא מרגיש, אבל אני בטוח... הוא מלכתחילה, אמרנו, לא, זה ככה, זה טוב הרע, הוא גם לא יודע למה זה טוב הרע. אני לא יודע למה אני לא רוצה. תראו, תסתכלו, אני אגר רוצה לחדד את השאלה. מה שמוגדר שרוצה? אני אחדד את השאלה. אפשר להגיד מי אמר שאתה יודע, אולי מה שאתה מרגיש זה לא אומר כלום וזה בסדר, אבל אני אומר, בוא נניח שמה שאתה מרגיש זה נכון. אני רוצה, נניח שמה שאתה מרגיש זה נכון, תראה לי איפה כשאתה מרגיש רע, איפה באותו רגע, אתה גם בטוח מרגיש כרגע טוב. כאילו שאתה מחפש את הטוב דרך הרע, כאילו שאתה רואה את זה, שאתה מרגיש רע, ואתה מחפש איפה טוב לך גם ברע. אני רוצה להביא אותך למצב, שאם נגיד רע לך, מסוגלת להיכנס לתוך המוח ולהגיד וואלה, אני לא בטוחה שרע לי. אוקיי.
אוקיי, ספק, כאילו הוא אפשרי, לא, לא מחויב. כן, אבל השאלה היא איפה מוצאים, להגיד אני לא בטוחה שרע לי, זה להגיד אני חושבת שאולי טוב לי. איפה נמצא, אולי טוב לי. תוך הרגש. עוד פעם, עוד פעם, תדמיינו את הבן אדם שוכב במיטה, מדוכא, לא יודע, בסדר? ואומרים לו, למה אתה משקר? אתה אומר רע לי, אומר לו, מה, אתה בטוח? היה בטוח רע לי. אני אוכיח לך שאתה לא בטוח שרע לך. תוכיח. אתה תוכיח לי שאני לא בטוח רע לך. אבל דרך אני עושה את זה לעצמי. כן, מה אתה עושה? אחד, קודם כל... אתה אומר מי אמר שזה רע? אני אומר, זה טוב, זה רע טוב, זה רע. איך אני יודע שרע לי בכלל? כי זה מה שאתה מרגיש. ואחד, אתה תפסיק את התשובה, זה מה שאתה מרגיש. אין בעיה. ומי אמר שהרגש הזה נכון? אחר כך אני אומר, מה זה אומר שרע לי? זה שני הכלים שאני מפרק כל דבר. אבל אתה בעצם, לא, רגע, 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 תעצור, תעצור. רגע, תעצור, כן. למה זה משהו אחר? כי? כי הוא בכלל, אתה שאלת איך אתה מוכרח לבנם שהוא גם מרגיש טוב, ואתה בכלל אמרת איך אני בכלל יודע שזה... טוב, אתה הבנת את ההבדל? כן. אתה אמרת שאם מישהו אומר רע לי, אתה אומר לו, מי אמר, מה זה רע? בוא נלך ללא משנה. אני אומר את זה לעצמי. אני אמרתי, תוכיח... עוד פעם, אתה לוקח את זה למקום שהרע הופך ללא משנה, ללא יודע שרע לי. אני אומר, לא, תוכיח לו שכרגע הוא חושב בלב שלו שגם טוב לו. שטוב לו, שטוב לו, לא מי אמר שרע לי. תוכיח לו שהוא חושב שטוב לו. ואני אומר לו, תקשיב, אם כרגע לא היית חושב שאולי טוב לך, לא היית יכול להגיד שרע לך. מבין? עוד פעם, אם כרגע לא היית חושב שאולי טוב לך, לא היית יכול להגיד שרע לך. לכן, מי אמר שרע לך, הרי אתה חושב שאולי טוב לך. אתה הבנת את ההבדל? אני הבנתי, אמרתי מה אני מבין. לא, אבל אתה מוציא את זה, אבל אתה מביא את זה למקום של מי אמר שרע. לא, לא, תוכיח לו שכרגע הוא חושב שאולי טוב לו. תחשוב בן אדם, נגיד לדוגמה, נגיד, נשרף לו הבית. אמרו לו, תגיד לי למה אתה אומר שנשרף לך הבית? אתה בכלל זכית בלוטו. הוא אומר, מה זכיתי בלוטו? נשרף לי הבית. הוא אומר, לא נכון. יוכיח לך שאתה חושב שזכית, שאתה לא יודע באמת אם נשרף או קיבלת. איך? זה רק אם יש לך שכל גמיש. מה? יש לך שכל גמיש, אתה יכול... כל אחד בראש שלו, אני מסביר לך כבר מראש, חושב שאולי טוב לו עכשיו. כשהוא אומר רע לי, הוא חושב שאולי טוב, וכשטוב הוא גם חושב שאולי רע, דרך אגב, זה גם ההפך. כי אם טוב לך, אז יש בזה קצת רע, כי אם לא יראה, אתה יודע שזה טוב. זה גם הפוך, כאילו, אם היה רק 100% טוב, אתה לא יודע. בן אדם אומר רע לי, בן אדם אומר רע לי, אני רוצה שתוכיח לו שכרגע הוא חושב שאולי טוב לו. מה אתה אומר? אם הוא כל כך בטוח שרע לו, אז הביטחון הזה מבוסס על ההפך של הטוב. הביטחון שלו שרע לו מבוסס על ההפך. ומעצם הגדרה שהוא שוכב עכשיו במיטה, הוא גם יודע את היתרונות של לשכב במיטה כשהוא חולה. למה? כי אם... למה? כי אם הוא מגיע למצב שהוא בטוח שרע לו, הוא צריך לראות את הצד השני. כדי להגיע למצב של בטוח שרע לו. צריך לראות את הצד השני, את ההפך של הדבר. תקשיב, תקשיב. עכשיו, יש הרבה הגדרות. אני רוצה להביא אותך לחוויה, עד כמה שאפשר, שאתה, אם רע לך, אתה תוכל להיכנס לתוך המוח של עצמך, כאילו לחשוב על מה שאתה חושב, להיכנס פנימה ולראות את המקום שאתה חושב שאולי טוב לך עכשיו. לא בהגדרה כללית כזאת, טוב, תראה, זה ביחס להוא, לא, לא, שאתה ממש יכול לחוות את זה. שאתה ממש יכול לשכנע את עצמך, לא להגיד, טוב, תראה, אם אני יודע, זה ביחס להוא, ביחס לשם, אתה יודע, סיפור. תדמיין שרע לך, ושאתה לוקח נוסחה שאתה יכול באמצעותה להיכנס לתוך המוח של עצמך, להגיד לצלך, לא נכון, לא בטוח שרע לי. אתה שואל, איזה טוב רע לי מזה, איזה טוב נוסחה זאת. אני רוצה לשאול דמיון כזה גדול, עכשיו שאני אתכם כל כך טוב. שואל, איזה טוב, יש לי מערה הזה. לא, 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 לא. לא, איזה, לא, מי אמר שזה רע בכלל? אני אומר לך שבאותו רגע את חושבת שאולי טוב לך. אה, לא משהו שזוות הפעם. נחבות את זה. תחשוב שכה אתה כאילו כמו... תחשוב שאתה אלוהים שכל הרצמאות שעכשיו מתגשמים, הכל כרצונך, ואז בראש הכל כרצונך. לא, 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 לא. מה זה שיהיה רע? אל תסביר לי למה זה גם טוב, לא, לא. אני לא אמרתי שתסביר לי למה זה גם טוב. אמרתי שכרגע כשאתה אומר רע לי, באותו רגע אתה גם חושב טוב לי. לא שאני אסביר לך למה זה אולי טוב. לא, לא. כשאתה אומר רע לי, תוך כדי זה אתה חושב אולי טוב לי. לא, זה טוב. וכשאתה אומר טוב לי, אז תוך כדי זה כבר גדול שאני אלוהים. רגע, שנייה, אתה הבנת? הבנתי. אני לא אמרתי לך, תסביר לבן אדם שרע לו, למה זה אולי טוב לו, איך זה דברים טובים יכול לצאת לו מזה. אמר לך, תוכיח לו שכרגע הוא חושב שטוב לו, שגם טוב לו. אם זה היה רק רע, אז הוא לא יכול להבדיל. אם היה רק רע, אז הוא לא היה חושב, רגע, יש גם את הישראל משהו אחר.
זה המשך מהשיחה הקודמת. כן, אבל עדיין לא מספיקה ההבנה הזאת. רגע, תעצרי שנייה. עוד פעם, ההבנה... אתה לא קיים. לפני זה לא ראיתי אותי. תגיד לי, אני גם לא קיים. אנחנו באמצע עכשיו. אתה תמיד לא קיים. אני שמח. אוקיי, שנייה. יש תיאוריות, אתה יכול בתיאוריה להגיד הרבה דברים. השאלה האם את מסוגלת, כשאת בדיכאון, להיכנס לתוך שאתה אומר, אני לא באמת בטוחה שאני בדיכאון. אם הייתי בטוחה שאני בדיכאון, לא הייתי בדיכאון. יפה, זו השאלה. אם זה כל כך, אם בינם יכול שתהיה לו כל כך ברור, עד כדי כך שאת שומר, אני שונא אותו, אתה יכול להגיד, רגע, אם הייתי רק שונא אותו, לא הייתי שונא אותו. אני יכול עכשיו להוכיח לעצמי שאני בכלל אוהב אותו. זה משהו שהוא הרבה מעבר להבנה. ואתה מוכיח לעצמך שאתה חווה את זה. זה משהו שהוא הרבה מעבר להבנה מתיאוריה. לא, הוא מבוסס רק בהבנה, הוא מעבר להבנה תיאורטית. כן, נכון. מעבר להבנה של סיסמאות. נכון. ממש לראות לתוך המוח למה אני מרגיש רע, כי ככה, כי ככה, כי ככה, ככה, וואלה, אז אני בכלל גם מרגיש טוב. כאילו לראות את זה, עד שאתה רואה, אני בכלל גם מרגיש טוב, אז למה אני אומר שרע לי בכלל? מה את אומרת? אני אומרת, הוא אומר ככה, הוא אומר טוב לי ואני רוצה עוד טוב. מה ההוכחה שמאחורי אני מרגיש רע, יושב ואני מרגיש טוב? טוב לי, אני רוצה עוד טוב, אבל העוד טוב הזה, זה מה שיוצר לו טוב, בגלל זה אומר, רע לי. בעצם טוב לי. לא, לא, מי החליט? אתה רוצה עוד טוב, אתה לא רוצה... לא, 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 לא. זה טוב שנמצא כרגע, אתה רוצה עוד, וזה מה שכביכול... מי אמר שאתה רוצה עוד? מי אמר שיש כבר טוב? אבל הוא מתרגם את זה לרע לי. לא, לא, אז אנחנו נעשה אחרת. אני אומר שזה עצמו הוא חושב שזה טוב. משהו, ואני אומר, זה רע, אוקיי, טוב לי, אבל אני רוצה עוד טוב. אני רוצה שתמציאי לי במוח שכשאתה אומר אני רוצה עוד טוב, אתה בעצם אומר אני לא רוצה עוד טוב. כאילו, את אותו מחשבה שאומרת רע, יש כאילו, על אותו דבר יש טוב. זה מה שאני אמרתי בהיפוך, בגלל זה רע לו, כי הוא רוצה להוסיף עוד טוב. ואז הוא אומר... אני מבין מה את אומרת, אבל את אומרת, כרגע גם טוב לך, וביחס לזה שגם טוב לך, אתה רע לך כי אתה רוצה עוד משהו בנוסף על הטוב. כן. אני אומר שהרע עצמו... הוא הטוב. בואו ניתן לכם דוגמה, למשל, נגיד מילה נגיד מרביצים לו, אומר רע לי מרביצים לי, שורפים אותו באש, אומר רע לי כואב לי, בסדר? אני אומר איפה בתוך המוח שלו נמצא, אני רוצה שישרפו אותי באש. באותו רגע כשאתה אומר רע לי ששורפים אותי, באותו רגע במוח שלך יש מחשבה כזאת שמסתתרת, שאומרת טוב לי ששורפים אותי. איפה היא מסתתרת? על אותו, כאילו אותו אחד. היא מסתתרת בזה שהוא לא רוצה... רגע, אבל אני אומר, אם במוח, אם הבן אב ששורפים אותו, במוח שלו... אני יודע איך זה נשרף, איזה כיף לי, איזה מבינים. יואו, נשרף לי, בקטע הזה. זה לא אמיתי, אבל זה לא אמיתי. שאתה נהנה מהחוויה. זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. מה את מדברת במוחלטות? למה אישי? יש לי את זה. למה אישי? טוב, אני מסביר אותו. אני מפחד מזה פחד מה. תגיד לי, אתה יכול להירגע? תגיד כן. אתה רוצה דווקא משהו מדהים. אל תגיד משהו מדהים. הלאה, מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? שאם היה לו 100% רע, אז הוא לא היה מתלונן, כי הוא היה רגיל לזה. לא, אבל אני רוצה משהו אחר. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה כללי מדי. אני רוצה משהו אחר. אני רוצה שתראה לי איפה הוא שמרביצים לו, ואומר, אני לא רוצה שירביצו לי. איפה במוח שלו מסתתר, אני רוצה שירביצו לי. צד השני. לא, אבל למה, אבל תוכיח שהוא חושב את זה. תוכיח, אם הוא לא היה כרגע חושב גם אני רוצה שירביצו לי, הוא לא היה... אתן לך דוגמה. רגע, אתן דוגמה. אתן דוגמה. נגיד שהמוח זה קופסה. נגיד שהמוח זה קופסה. ועל הקופסה כתוב שלט. אוקיי, זה קופסה. ועל הקופסה יש מדבקה שאומרת, אני לא רוצה שירביצו לי. עכשיו, האם בתוך הקופסה יש עוד שלט שאומר, אני כן רוצה שירביצו לי? לא בטוח. עכשיו, בן אדם, המוח שלו זה קופסה סגורה. האוטפוט אומר, אני לא רוצה שירביצו לי. אני טוען שבתוך המוח שלו מסתתר, אני כן רוצה שירביצו לי. ההיפוך שלו... תוכיח הוכחה, אם לא בתוך המוח שלך היית חושב, אני כן רוצה שירביצו לי, לא היית יכול להגיד, אני לא רוצה שירביצו לי. זה לראות את ההיפוך. אתה הבנת השאלה? כן, זה כאילו כמו לראות את ההיפוך. לראות את ההיפוך שלו בו זמנית, לראות את שניהם בו זמנית. כן, אני מסביר עוד פעם. אם המוח זה קופסה סגורה, והמוח אומר רע לי, אני לא רוצה שירביצו לי, האם אפשר להוכיח, אתה יודע, אם אתה אומר שאתה לא רוצה שירביצו לך, כנראה שבתוכך אתה חושב שאתה כן רוצה שירביצו לך. איך ההוכחה הזאת הגיעה? תשמע, זו שאלה מטורפת. אז מה? כאילו... טוב, טוב. מה התשובה עכשיו? יופי, נו. אתם הבנתם את השאלה? כן. מה הבנת את השאלה? אם רע זה, איך אתה מוצא לבין, אם לאדם רע, משהו רע לא משנה. מה זה, רע זה אאוטפוט, יש מוח, יש מוח שיש במוח הרבה דברים, והאאוטפוט אומר רע לי, לא רוצה את זה. תוכיח שאם לא היה בתוכך עכשיו...
אם לא היה בתוכך עכשיו אני כן רוצה, לא היה אתה, אני לא רוצה. זה תוכיח. תוכיח אם לא היה אני לא רוצה, איך היה אני כן רוצה? אתה תוכיח לי שבכל פעם שבנאדם אומר אני רוצה, בלב שלו הוא חושב גם אני לא רוצה, תוכיח את זה. לא, אבל מצד ההגדר, לא בגלל שבנאדם רוצה הכל וכל הדברים האלה, לא. תראה לי כאילו איפה בבסיס, זה כמו נגיד, אתה לוקח בניין, חופר פנים עד שאתה מוצא את היסודות, ואז פתאום אתה רואה את האדמה, תחפור בתוך המחשבה אני לא רוצה, ותמצא לי בתוכה את המחשבה אני כן רוצה. נגיד עכשיו אני, הבנתי, נגיד עכשיו אני רעב. רגע, אני אסביר את זה עוד פעם. בוא נראה, אני רעב, ואז אני צריך למצוא בתוכית את זה שאני לא רעב. תעצור, אני אסביר עוד פעם, אני רוצה להסביר עוד פעם וגם להסביר משהו, תראו. יש לפעמים תיאוריות כלליות. מה זה תיאוריה כללית? אתה אומר כזה דבר, אתה אומר, אני יודע שאני רוצה הכל, ולכן אני מניח שאם אני לא רוצה אז אני גם כן רוצה, נניח. אני לא בטוח בכלום, ולכן אולי אני רוצה גם את ההפך. אני אומר שבנם יגיע למסקנה שהוא רוצה את הרע, מתוך זה שהוא יחפור בתוך המחשבה עצמה רע לי. זאת אומרת, תגיע למסקנה, כאילו תגיע להיפוך דרך הטענה עצמה. זאת אומרת, זה לא באופן כללי, טוב, בסדר, אני יודע שרוצים גם את ההפך, וזה לא מחויב, וזה לא. אני רוצה שבנם ייקח את המחשבה רע לי, אני לא רוצה שירביצו לי, ושישאל את עצמו, למה אני מתכוון כשאני אומר שאני לא רוצה שירביצו לי? ואז פתאום הוא יגיד, רגע, אז אני בכלל כן רוצה שירביצו לי. או גם כן. יפה. ואז אם זה גם כן, אז אני כבר לא בטוח מה אני רוצה. אם אתה לא בטוח מה אתה רוצה, אז נגמר המשחק. איך הלכת מזה שהוא רוצה להרביץ לי? אני יכול להבין, הרביצו לי, אני לא רוצה את התחושה. אני רוצה שתמצא לי מסלול. מי אמר שהתחושה זה מה שאני כאילו, שאני כאילו אומר שזה טוב או רע? אדוני. משם אני יכול לפרק את זה? אדוני, אני מסביר לך. יש קופסה. בקופסה כתוב, אני לא רוצה שהרביצו לי. אני אומר לך שבתוך הקופסה אתה יכול להוכיח הוכחה. שמסתתר פתק, אני כן רוצה שירביצו לי. תוכיח לי מזה שהוא אמר אני לא רוצה, תוכיח לי שהוא כן רוצה, שהוא גם כן רוצה. עכשיו, אם הבן אדם יהיה מודע לזה, אז הוא יודע שבזמן אמת הוא רוצה את שתיהם. אז אם הוא רוצה את שתיהם, אז הוא אומר, רגע, אז איך אני בטוח שאני לא רוצה, אולי אני כן רוצה? אני עדיין לא הבנתי איך הוא רוצה את שתיהם. איך זה יכול להיות שהוא רוצה את שתיהם? זה לא שאלה, הוא פשוט רוצה את שתיהם במילונים שונים. טכנית. המינון הדומיננטי הוא... המינון הוא ברור, תקשיב. רגע, תעצור, תעצור, תעצור. אדוני, תעצור, אני מסביר עוד פעם. איך טכנית זה אפשרי? כי טכנית אתה רוצה שני רצונות במינונים שונים. את זה אתה 99.9% אתה לא רוצה, ואחרים. אבל תוכיח לי שיש את האחוז הזה שאומר, כן, אני רוצה שרביצו לי. תוכיח לי שהוא קיים שם. ותוכיח לי את זה דרך המחשבה של אני לא רוצה, תגיע לכן רוצה. אתה הבנת, אתם? לא, לא, אתה אמרת משהו אחד. רגע, הוא, מה אתה רוצה להגיד? אולי כי הוא פוחד מה... אולי בעצם שואל סגור לו שהוא פוחד, לא פוחד מהרע עצמו, אלא מהתופעות לוואי שלו. והרע עצמו הוא לא יודע מה הוא בכלל. איך אתה יכול להוכיח, אם הבן אדם לא היה חושב, עכשיו, אני עכשיו רוצה שרביצו לי, הוא לא היה יכול להגיד, אני עכשיו לא רוצה שרביצו לי. איך אתה יכול להוכיח את זה לעצמך? נו, איך? אנחנו שואלים שאלה. אתה אמרת, תקשיב. אמרת איך להוכיח שאתה רוצה את ההפך, אז כבר אתה אמור להיות בערך מ-50-50. כאילו שאתה דיברת מקודם, אמרת לא. יש סיכוי קטן שמאחורה הוא רוצה שירביצו. לא, אני לא אמרתי את זה. אז מה? אתה לא מרוכז, עוד פעם. לא סיכוי, בטוח שהוא רוצה. עוד פעם, תתרכז. כשאתה לא מודע לעצמך, אז אתה אומר, אני לא רוצה בכלל שירביצו לי. אם אתה, יש לך אמונה, אתה אומר, אני לא רוצה שירביצו לי, אבל טוב, בלב שלי אני גם כן רוצה. שזה יהיה סיכוי, אבל אני אומר לא. אם אתה תהיה מודע לעצמך ואתה תנתח את המחשבה אני לא רוצה שירביצו לי, אתה תראה שבאותו רגע יושב אני כן רוצה שירביצו לי, ואם אתה תנתח את זה, זה יהיה 50-50, ואז אחד יפרק את השני. זה יהיה 100-100 ואחד יפרק את השני. אז זו הנקודה שזה מתפצל. איך אבל אתה כאילו, אני עדיין לא הצלחתי לראות את זה אצלי. איך, אם נגמר יש משהו שאני לא רוצה, אני יודע איך לפרק. להגיע ללא יודע, לא מבין, לא משנה. אני לא הבנתי איך אני רוצה גם את זה. דוגמה, עכשיו מישהו בא, מרביץ לי. מי אמר שאתה רוצה או איך אתה רוצה? טכנית איך אתה רוצה? מישהו בא, מרביץ לי, לא רוצה. יפה, אני אומר שאם אתה תשאל את עצמך למה אני לא רוצה, אתה תגיע לי כי אני גם כן רוצה. לא, אני יכול להגיד למה אני... אתה שמע את מה אמרתי? כן, שנייה, אני רוצה להבין, שנייה. אני צריך לדבר כדי להבין, מה אני יכול להבין? אם אני כאן מישהו מרביץ לי, אני יכול להגיד לעצמי, תשמע, זה לא אכפת לי שהוא מרביץ לי, התחושה או את התחושה אני לא רוצה. רק ככה אני יכול להתעסק עם התחושה. טוב, טוב, תמצא לי בתחושה, אני רוצה את התחושה. לא משנה, אתה לא רוצה את התחושה. תחושה יפה. תמצא לי איפה בתוכך יושב, אני כן רוצה את התחושה. אז שנייה, אני לא...
שלב עוד. מה אני יודע על התחושה? איך קבעתי שהתחושה הזאת אני רוצה, לתחושה הזאת אני לא רוצה? אבל אתה הגעת ללא משנה. יפה, עד לפה אני מבין, כי אני לא מבין איך שהוא מרביץ לי, ואני אקבל עם צד, כן, אני רוצה שהוא ירביץ לי. יפה, זו השאלה. למה שאני ארצה שהוא ירביץ לי? מה מאפשר את זה? טוב, התשובות הן כל כך פשוטות. מה מאפשר את זה, אבל מה מאפשר את זה שלא תרצה את זה? מה אתה אומר? קשור לזה שאני חושב שזה יכול להשתנות? קשור, קשור. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. בן אדם אומר, אני לא רוצה שירביצו לי, נכון? למה אתה מתכוון כשאתה אומר, אני לא רוצה שירביצו לי? לכאורה, אני לא רוצה שירביצו לי, מה למה אני מתכוון? אבל כשבן אדם אומר, כשבן אדם אומר, אני לא רוצה שירביצו לי, זה אומר שבאותו רגע, שימו לב, נגיד עכשיו השעה, נגיד שתיים ושנייה. בשעה שתיים ושנייה מישהו מרביץ לך, ואתה אומר, רע לי. למה רע לי? אני לא רוצה. לא, שנייה. כי אני לא רוצה שב-2.00, נגיד דוגמא, נגיד 2.00, זאת אומרת, אני לא רוצה שב-2.00 מישהו ירביץ לי. עוד פעם, אני שואל אותך, מה השעה עכשיו, נגיד ננתח רגע אחד, מה השעה עכשיו? 2. טוב לך או רע? רע. שעה 2 רע. בדיוק בשעה 2 רע. למה רע לך? זאת אומרת, עכשיו שעה 2, אני עכשיו רוצה שלא ירביצו לי. כדי להגיד, רע לי עכשיו, בעצם להגיד, אני לא רוצה את מה שקורה לי עכשיו. עד כאן זה ברור? יפה. כדי להגיד, אני לא רוצה את מה שקורה לי עכשיו, זה בעצם להגיד, אני רוצה שעכשיו יקרה אחרת. נכון? להגיד, אני רוצה שעכשיו יקרה אחרת. אם אתה אומר, אני לא רוצה שעכשיו ירביצו לי, זה אומר, אני רוצה שעכשיו לא ירביצו לי. עד כאן הגיוני? עד כאן הגיוני שלא ירביצו לי. זה משהו אחר. עכשיו, זאת אומרת שבמוח שלך, תתרכזו טוב טוב, זאת אומרת שבמוח שלך, כדי להגיד רע לי עכשיו, אתה צריך להגיד אני לא רוצה את מה שקורה לי עכשיו. כדי להגיד אני לא רוצה את מה שקורה לי עכשיו, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב שיכול עכשיו לקרות אחרת. ואם אתה במוח שלך יכול, ואם אתה במוח שלך יכול לחשוב שעכשיו יכול לקרות אחרת, זאת אומרת שאתה מסוגל לדמיין שכרגע קורה אחרת. ואם אתה מסוגל לדמיין שכרגע קורה אחרת, זה אומר שאתה לא בטוח שמה שאתה חושב שקורה קורה. אז זה בעצם לראות את אותו דבר, כמו שאני אמרתי, אותו דבר, אותו דבר. לא, רגע, ואיך הגעתי מזה לזה שאתה רוצה שירביצו לך? זה כאילו, עכשיו אתה פה, עכשיו אתה לא יודע מה זה הרגשה, ופה אתה לא יודע איך אתה קובע שזה טוב ורע. זה שחסר משהו שם זה ברור. זה מפתיע. עוד פעם, אני מסביר עוד פעם. תקשיבו, אם בן אדם אומר לי שמרביצים לי, יש שתי אפשרויות. או שהוא חושב שלא מרביצים לו, או שהוא חושב שהוא רוצה את זה. הרוצה שירביצו לי זה רק אחת משתי אפשרות, יכול להיות שאתה גם לא בטוח שמרביצים לך, תסתכלו. כדי שבן אדם יגיד, נגיד, בן אדם יגיד, רע לי שמרביצים לי. זאת אומרת, הוא אומר, אני כרגע רוצה, מה אני רוצה, או שאני רוצה שירביצו לי, או שאני רוצה שיהיה לי טוב מזה שמרביצים לי. כי אם לא היית יכול לדמיין שטוב לך מזה שמרביצים לך, תתרגזו, זה אולי נראה אמונה מוזרה, אבל בעיקרון, אם לא היית יכול לדמיין שעכשיו לא מרביצים לך, או שלא היית יכול לדמיין שאתה רוצה את זה שמרביצים לך, לא יכול להיות חרה מזה שמרביצים לך. אבל אם רוצה להגיד מרביצים לך, זאת אומרת, רע לי, אם המוח שלך לא היה מסוגל באותו רגע לחשוב, אולי עכשיו לא מרביצים לי, או אולי אני רוצה את זה שמרביצים לי, אולי יכול להגיד, אני לא רוצה את זה שמרביצים לי. יש מוח, המוח אומר, אני יודע, תראו, איך נוצרה, עשיתי פה איזה, דילגתי משהו, סתכלו. איך נוצר? הרע נוצר בגלל שני דברים, אני יודע שזה קורה, ואני יודע שאני לא רוצה את זה. בשביל להגיד, רע לי שמרביצים לי, יש אחורה שני יסודות, שתי רגליים לשולחן. אחד, אני יודע אחד, אני יודע שמרביצים לי, אני יודע שזאת המציאות, שאתה יודע שאני לא רוצה את זה. עכשיו, אם היית בטוח, ב-100% שמרביצים לך, אם היית בטוח ב-100% שאתה לא רוצה את זה, לא היית יכול להגיד רע לי מזה. זאת אומרת, תכף אני אסביר למה, זאת אומרת, אם אתה אומר רע לי מזה, אז או שאתה לא בטוח שמרביצים לך, או שאתה לא בטוח שאתה לא רוצה את זה. עוד פעם, אתה אומר, רע לי מזה ש-X, בסדר? זאת אומרת, הוא אומר, אני בטוח שזה קורה, ואני בטוח שאני לא רוצה את זה. עכשיו, אני טוען שזה בלוף, כי אם היית בטוח 100% שזה קורה, והיית בטוח 100% שאתה לא רוצה את זה, לא יכול להיות חרה. למה? אתה לא רוצה את זה, תעצור, ולכן, תכף אני אסביר למה, ולכן, אם נוכיח שאתה לא בטוח בשני ב-100%, זה בעצם אומר שכשאתה אומר רע לי, מי שמרביצים לי, אז או שאתה לא בטוח שמרביצים לך, או שאתה לא בטוח שאתה לא רוצה את זה. או במילים אחרות, בתוכך יש לך ספק האם בכלל מרביצים לי, ואולי אני רוצה את זה.
ואז נשאלת השאלה, אז למה אתה אומר שאתה רע לך? עכשיו, מי אמר שאם אתה אומר, רע לי שמרביצים לי, שאתה לא בטוח ב-100% בשני היסודות, מה שני היסודות? אני אומר, רע לי מגשת... יש משהו שאתה בטוח בו ב-100%? תגיד, אתה רוצה להתעדכן, אל תעבור נושא. מה שאתה אומר זה לא שזה לא נכון, אבל אני הולך מכיוון אחר עכשיו. אוקיי, יש מסלול מפה, יש מסלול משם. אני מסביר עוד פעם, מה שני היסודות שנמצאים מאחורי רע לי ממשהו? מה שני היסודות? את, מה שני היסודות? שאני מניחה שמשהו קורה כרגע ושאני בטוחה שאני לא רוצה אותו. יפה, למה אמרת לראשון מניחה לשני פתוחה? שניהם זה אותו דבר. כי הנחתי משהו ואז כבר הגבתי על משהו, אז אם הגבת על משהו זה אומר שכבר... לא, אז אני מניחה שאני לא רוצה ואני מניחה שזה קורה. שניהם זה מניחה או שניהם זה פתוחה, זה לא משנה. עכשיו, לו יצויר שבן אדם בא ואומר רודפים אחריי ורע לי עם זה. מה תגיד לו? אתה בטוח שרודפים אחריך? אולי לא רודפים אחריך? ואז הוא אומר, כן, הם רודפים אחריך. אתה אומר, אבל מי אמר שזה רע? הם רודפים אחריך כי הלך לך לאיבוד הארנק, הם רוצים להביא לך את הארנק. כאילו, מה אתה, מה קרה? זאת אומרת, אתה לא בטוח שזה רע, ואתה לא בטוח שזה קורה. עכשיו, אני טוען, אם בן אדם, נגיד, היה אומר רע לי, ואמרו לו, תגיד לי, למה אתה אומר שרע לך? אני רואה בתוך המוח שלך שאתה לא בטוח שזה קורה בכלל, ואתה גם לא בטוח שאתה לא רוצה את זה. אז למה אתה אומר שרע? אז הוא מתייחס אחרת. עכשיו, השאלה היא, זה מישהו אומר, תוכיח לי, שכשאני אומר רע לי, שאני לא בטוח שזה קורה, או שאני לא בטוח שאני לא רוצה את זה. אוי. את איתנו? עוד פעם, בן אדם אומר רע לי. עכשיו, ואתה אומר רע לי, מה שני הדברים שגורמים לכך שהוא יגיד רע לי ממשהו? רע לי מזה שהרכבת נסעה. שני דברים הוא בטוח, אחד שהיא נסעה, שתיים שהוא לא רוצה את זה. עכשיו אני אומר לו, תקשיב, אם היית בטוח ב-100% שהיא נסעה, והיית בטוח ב-100% שאתה לא רוצה את זה, לא עליך מה. אז הוא לא בטוח. אומר לי, למה? למה? מי אמר? תוכיח. עכשיו, למה הוא צריך שאני אוכל? הוא אומר, תקשיב, כי אם אני לא בטוח שהיא נסעה, ואני לא בטוח שאני לא רוצה את זה, אז למה אתה משרה לי בכלל? כאילו, סתם. עכשיו, מה ההוכחה שאם אתה אומר, רע לי שהרכבת נסעה, שאו שאתה לא בטוח שהיא נסעה, או שאתה לא בטוח שאתה לא רוצה את זה, מה ההוכחה? כי אם אתה אומר, רע לי שהיא נסעה, זה בעצם אומר, אני לא רוצה את המציאות עכשיו. להגיד, אני לא רוצה את המציאות עכשיו, זה בעצם להגיד, אני רוצה שעכשיו יהיה משהו אחר. להגיד, אני רוצה שעכשיו יהיה משהו אחר. זה להגיד, אני חושב שיהיה משהו אחר. עכשיו, אם אתה בטוח ב-100% שאין רכבת, בטוח ב-100% שאתה לא רוצה את זה, אז אתה לא יכול לדמיין שיהיה משהו אחר. אם אתה לא יכול לדמיין שיהיה משהו אחר, אז אתה לא יכול לדמיין, אז אתה לא יכול לא לרצות את מה שאתה בטוח שקורה. בן אדם לא יכול לא לרצות, עוד פעם, בן אדם רע לו כי הוא לא רוצה את מה שקורה. אבל בן אדם לא יכול לא לרצות דבר שהוא בטוח שזה ככה. אם היה רע לך, והיית בטוח שאתה מבין את המציאות נכון, והיית בטוח שזה קורה, ובטוח שאתה לא יכול להתנגד לזה, ובטוח שאתה לא רוצה את זה, לא היה לך רע. אם בן אדם רע לו, זה רק בגלל שהוא לא בטוח שרע לו. אם בן אדם רע לו, זה רק בגלל שהוא לא בטוח שרע לו. כל פעם שרע לך, זה בגלל שאת לא בטוחה שרע לך. אם היית בטוחה שרע לך, לא היית יכולה לדמיין שטוב לך, ואז לא היה לך רע. מה אוקיי? את הבנת? אני מנסה להבין את זה, שיש... עוד פעם, הבן אדם פספס את הרכבת, הוא מתלונן. למה הוא מתלונן? כי הוא מאמין שהרכבת נסע, והוא מאמין שהוא רצה שהיא לא תיסע. שתי אמונות. מה ההוכחה שהוא לא בטוח שהיא נסע, והוא לא בטוח שהוא לא רוצה שהיא תיסע? מה ההוכחה? אז אני אומר כזה דבר. אם היית בטוח שהיא נסע, אתה בטוח ב-100%? כן, בטוח ב-100% שהיא נסע. עכשיו אני אומר לו, תגיד לי, אתה יכול לדמיין שאולי לא נסע? לא יודע מה זה לא נסע, אין לי מושג מה זה לא נסע. לא יודע מה זה, לא יכול לדמיין שהיא לא נסע. אתה לא יכול לדמיין שהיא לא נסע. אתה בטוח שהיא נסע, אתה לא יכול לדמיין שהיא לא נסע. לא, לא יכול לדמיין. אוקיי. ואז אני אומר לו, אוקיי, ואתה רוצה שהיא תיסע? לא, אני לא רוצה שהיא תיסע, אני הייתי רוצה, זה רע לי שהיא נסע. אתה בטוח שיכול לך שהיא נסע, או שאתה יכול לדמיין שאולי אתה רוצה שהיא תיסע? לא, אני לא יכול לדמיין את זה גם כן. אני אומר לו, אוקיי, אז מה אתה רוצה? אז אתה לא יכול לרצות את ההפך, כי אז מה אתה רוצה? כדי להגיד רע לי שהיא נסע, נגיד שמישהו אומר רע לי שהרכבת נסע, מה הוא בעצם מתכוון להגיד? או שאני רוצה שהיא לא תיסע, או שהוא רוצה להגיד, אני רוצה שיהיה לי טוב מזה שהיא נסע. אבל כדי לרצות את זה, צריך מסוגל לדמיין את זה. ואם אתה בטוח שמה שאתה חושב שקורה, קורה, אז אתה לא יכול לדמיין את ההפך. אני אסביר. מי רוצה להסביר? אתה תסביר. לא, יש לי שאלה. אין שאלה, תסביר. בגלל שאני מבין מה שאני אומר, אז
אז תמיד אתה לא רוצה... אתה שואל שאלה עכשיו? לא. תן דוגמה, לדוגמה. בן אדם אומר, רע לי מזה ש... מרביצים לי. מרביצים. אז רע לי מזה שמרביצים לי עכשיו. מה שני השורשים שיש פה? מזה שמרביצים לי, שזה קורה, שמרביצים לי, וזה שרע לי עם זה. וזה ש? שרע לי, שלא רוצה. לא, זה האוטפוט של זה, זה שרע לי. כן. בפעמים מישהו אומר, רע לי שמרביצים לי, הוא בעצם אומר, אחד, אני מאמין ש... או אני יודע ש... מרביצים לי. שתיים, אני יודע ש... שלא רוצה. יפה. יפה. עכשיו, אני שואל אותו, האם אתה בטוח שאתה מרביצים לך? מה הוא אומר? נגיד, כן. כי אם הוא יגיד לא, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, לא, אני בטוח שמרביצים לך. תגיד, אתה לא יכול לדמיין אולי לא מרביצים לך? לא, אני לא יכול לדמיין שלא מרביצים לי, אני בטוח שמרביצים לי. אוקיי, בטוח, בטוח, אתה לא יכול אפילו לדמיין אולי לא מרביצים לך? לא, אני בטוח שמרביצים לי, בטוח בזה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. מה נשאר לו הפרצה השנייה? אני אומר, תגיד לי, ואתה בטוח שאתה לא רוצה את זה? כן, אני בטוח שאני לא רוצה את זה. תגיד, אתה יכול לדמיין שאתה רוצה שרביץ שלך? לא, אני לא יכול לדמיין את זה. אין לי אפשרות לדמיין את זה. אוקיי, זאת אומרת, אתה לא יכול לדמיין שלא מרביצים לך, אתה לא יכול לדמיין שאתה רוצה את זה. אז למה רע לך? אתה אומר, כי אני בטוח שמרביצים לי, אני לא רוצה את זה. אז מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? אתה רוצה משהו אחר. אבל לא יכול להיות משהו אחר. כאילו, כדי להגיד אני רוצה משהו אחר, אתה בעצם צריך לדמיין שאולי זה אפשרי. אבל זה לא בגלל העתיד אולי. כרגע אתה לא יכול לדמיין. לא, לא, מאוד יפה. אבל לא רע לך מזה שבעתיד זה לא קורה, רע לך מזה שעכשיו. נכון, אבל... לכן הדייקתי לו עכשיו. אם אתה אומר, רע לי כי עכשיו מרביצים לי, זאת אומרת, אני רוצה שעכשיו להרביצו לי. לא, זו שאלה שאני עכשיו, לגבי עכשיו אני מבין, אבל נגיד אני רוצה שהמצב לא ימשיך. שנייה, שנייה. אם בן אדם אומר, נגיד, מרביצים לי. ואני אומר לו, אין בעיה, בואו דקה מפסיקים. הוא עדיין רע לו? רע לו, נכון? יפה, אני אומר, אבל בואו דקה מפסיקים, בואו שנייה מפסיקים, זה משנה לו? לא, אבל עדיין רע לו, נכון? זאת אומרת, אבל אני מדבר על אותו רגע, הרגע הבודד, לא מהרגע הבא. נגיד לדוגמה, אני אומר, אני לא רוצה שזה ימשיך. זאת אומרת שאתה לא בטוח שזה ימשיך. עוד פעם, כדי להגיד, אני לא רוצה משהו, אתה חייב להיות שתוך כדי שאתה אומר, אני לא רוצה את זה, קופץ לך בראש, אלא אני רוצה משהו אחר שהוא טוב לי. ואם אתה באותו רגע מסוגל לדמיין, אני רוצה משהו אחר שטוב לי, זה לא שאתה בעצם מסוגל לדמיין משהו אחר, ואז לא בטוח שמה שאתה חושב שקורה, קורה. ואם אני יכול לדמיין כל מה שאתה רוצה, כן. אם אדם אומר, רע לי, מזה ש-X. X. מזה שמה? רע לי מזה שאני רעב. רע לי מזה שאני רעב. נו. אוקיי. וכמה אני יכול לדמיין שעכשיו... שנייה, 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 שנייה. אין בן אדם סובל, אלא אם כן הוא רוצה לשנות המציאות, נכון? והוא לא רוצה לשנות המציאות, אלא אם כן הוא מסוגל לדמיין מציאות אחרת. אם אתה לא יכול לדמיין משהו, אתה יכול להגיד אני רוצה את זה? לא. אתה יכול להגיד אני רוצה את זה ואני לא יכול לדמיין את זה? תגיד שאני אומר אני רוצה את האושר, אבל לא יודע מה, אבל אתה מדמיין משהו מעורפל. אבל אם גם לא יכולת לדמיין משהו מעורפל, גם לא יכול להיות חרה. זאת אומרת, אם אתה אומר רע לי, אני לא רוצה את מה שקורה. אני לא רוצה את מה שקורה, אני רוצה משהו אחר. זאת אומרת שאני חושב שעכשיו יכול להיות משהו אחר. ואם אתה חושב שעכשיו יכול להיות משהו אחר, אז מי אמר שמה שאתה חושב שקורה עכשיו קורה? אולי קורה משהו אחר שאתה רוצה שיקרה? נגיד שמישהו, נגיד תדמיינו את קונדסון. הוא מביא לך, מה הוא מביא? קופסה. אתה קונדסון שלנו, אוקיי? לצורך המשפט, אני הקונדסון. בטוח שזה לא אני או שזה אני? אני הקונדסון, עכשיו בוא נתקדם. למה אתה אומר בביטחון מלא? אולי אתה לא רוצה שאני אהיה הקונדסון. אני לקחתי את האחרות. אני דרדסבא, אתה מה שאתה רוצה. אוקיי, הלאה, הלאה. הלאה. עכשיו תדמיינו קונדסון. נגיד שקונדסון... נגיד שקונדסון מביא לך קופסה. אתה מתחיל לצעוק עליו. הוא אומר לך, למה אתה צועק עליי? אתה אומר לו, אתה רוצה להביא לי פצצה? אומר, מי אמר? אולי יש בפנים מתנה בכלל. אולי יש בפנים מתנה, למה אתה חושב שזה פצצה? אולי זה מתנה. אומרת, אם אתה לא בטוח שזה רע, אז למה אתה מתלונן? עד כאן זה הגיוני? כן. אם את מביאה למישהו מתנה, קופסה. הוא מתחיל לצעוק עלייך. למה מביאה לי את זה? אני אומרת לו, אבל אתה לא יודע מה זה, למה אתה מתלונן? נכון, זה לא הגיוני להתלונן משהו שלא יודע מה זה. עכשיו, אני אומר, שאם את אומרת, רע לי, זה אומר שבאותו רגע את לא בטוחה שרע לך. אם היית פתוחה שרע לך, לא היית יכולה לרצות משהו אחר.
אם אתה אומר, אני בטוח שעכשיו אני בודד, ואני בטוח שאני לא רוצה את זה. אם אתה בטוח אין ספקות, ואז אין לך מדד להשוואה בעצם, אין לך איזשהו... אבל את חייבת להבין את זה, כי את אומרת את זה נכון, אבל את חייבת לראות את זה, כאילו לראות את זה, לא בכללי, לראות, לראות, לראות. לראות, אני עכשיו אומרת שרע לי מזה ש... אני אתן לך דוגמה ממך. סתם לא ממך, ממנה, ממנו, בסדר? נו, כולנו אותו דבר. טוב, טוב. נגיד בחורה שאומרת, רע לי מזה, שאני לא נראית, נגיד, מספיק טוב. זה אומר שבאותו רגע, בראש שלה יש תמונה שנראית מספיק טוב. כי אם היא לא הייתה יכולה לדמי שבאותו רגע נראית טוב, אז איך יכולה להגיד, אני לא רוצה את זה שאני לא נראית טוב? נגיד שבחורה עומדת מול המראה, אומרת, אני לא רוצה את איך שאני נראית. למה? כי באותו רגע היא רואה, היא כאילו מצליחה לדמיין משהו אחר. עכשיו, אם בראש היא לא הייתה יכולה לדמיין מישהי אחרת שנראית יותר טוב, אז איך יכולה להגיד, אני לא רוצה? אבל מה את רוצה, כאילו? מבינה מה אומר? אדם מסתכל במראה, אומר, אני לא רוצה את זה, נגיד. בן אדם הולך לחשבון בנק, אומר, לא רוצה את המינוס. לא רוצה את זה. למה? כי תוך כדי שהוא אומר, אני לא רוצה את המינוס, הוא מדמיין שם הפלוס. לא יצייר שהוא לא יכול לדמיין. בוא נה, אני רואה... הכל בסדר? לא יצייר שהבן אדם לא היה יכול לדמיין את הפלוס בבנק, הוא לא יכול להגיד, רע לי שיש לי מינוס, כי מה אתה רוצה? כאילו אין משהו אחר. זאת אומרת שאם אתה אומר רע לי שיש לי מינוס, אתה חושב שאולי יש פלוס. אבל אם אתה חושב שאולי יש פלוס, אתה כאילו יכול לדמיין שיש פלוס עכשיו. אם לא, לא, אני יכול לדמיין שרק בעוד דקה יהיה. אם אתה יכול לדמיין שיהיה בעוד דקה, אז מה אתה רוצה לדבר עכשיו? אז עכשיו לא רע. אם אתה אומר לא, עכשיו רע לי, זה אומר שעכשיו אני יכול לדמיין שעכשיו קורה אחרת. תגיד לי, אז אם אתה יכול לדמיין שעכשיו קורה אחרת, אז מי אמר שקורה את מה שאתה חושב שקורה? אם בן אדם מודע לזה וער לזה באמת, אז כל רגע נתוק שהוא מרגיש רע, הוא יכול לשנות את זה בעצם? לא, אם הוא מודע לזה... לא, אם הוא מודע לזה, אז זה מנטרל את עצמו ממילא, אבל הוא לא צריך לשנות, זה אחד מנטרל את השני מעצמו. אז מה הוא מרגיש? כלום. זה כלום. מי שלא קיים, מה מרגיש? זה כאילו לבטל את הקיום. נכון, זה לא נכון. נכון. יש לי פתרון. אני רק תקשיב יפה. אם בן אדם מרגיש רע, עוד פעם, אם בן אדם מרגיש רע, אם בן אדם מרגיש רע, נגיד בן אדם נגיד נכנס לבנק, קורה מינוס, אוקיי? רע לא. עכשיו יש משחק. צחק את המשחק. נכון? תאמין שיש לך מינוס, ותאמין שאתה לא רוצה את זה, ועכשיו לך תעבוד ותפתור את זה. בסדר? או לך תשנה את הרצון שלך. שזה בעצם המשחק. זה המשחק. אבל אם אתה אומר, לא בא לי על המשחק, אז אני אומר, רגע, מי אמר שיש לך מינוס בכלל? מה שאתה אומר, מי מראה? אני רואה מינוס. ותראה, מי אתה בטוח? ומי אמר שאתה לא רוצה את זה? אז לא, אני לא רוצה את זה. תקשיב, היית בטוח שיש מינוס, והיית בטוח שאתה לא רוצה את זה, לא יכול להיות חרע. כי לא היה הפך, אז לא יכול להיות חרע מהנוכחי. את הכוח המדמה זה הכוח שנותן את האחר במשקל למחשבות של החוויה. אם הוא יכול לדמיין את זה גם בו זמנית, בתוך משהו, זאת אומרת שהוא גם... תני דוגמה ממך, בבקשה. שכרגע אני... תני דוגמה למשהו רע. לא רוצה לדבר. אוקיי, לא רוצה להיות במקום מסוים. אוקיי. אוקיי, עכשיו. מתגעגעת לארץ? עכשיו, אוקיי. יאללה, לא יודע. נגיד שאני בכלא, נגיד. לא, כלא. טוב, אתה רוצה לדבר. לא רוצה להיות במקום מסוים, זה כלא, נכון? גם הכלא. עכשיו, הוא מתלונן, אני בכלא. נגיד, אני אומר לו, מי אמר שאתה בכלא? אולי אתה בחוץ? אמר לי, לא, אני בטוח שאני בכלא. אבל אם אתה בטוח שאתה בכלא, אתה לא יכול לדמיין שאתה בחוץ. לא, אני לא יכול לדמיין שאני בחוץ. אז מה מראה לך? נכון, מתוך מה... כדי להגיד רע לי, אתה בעצם להגיד לו, אני רוצה... משהו שאתה גם... אתה מדמה שיש משהו אחר, שאתה במקום אחר, ומתוך זה אתה לא רוצה להיות בו, ואז אתה... כן, אבל עכשיו יבוא המתחכם. תגיד, אתה איתנו? אתה איתנו? עכשיו יבוא המתחכם, ויגיד, לא, אני מדמיין שיכול להיות בעתיד משהו אחר, לא שעכשיו אני יכול, עכשיו אני בטוח שאני בכלא. אני יכול לדמיין שאולי בעתיד אני אהיה בחוץ. אוקיי, אבל בעתיד אתה בחוץ או לא, אתה לא יודע, אז מה רע לך? כאילו אם עכשיו אתה לא יכול לחשוב על ההפך, אז אין רע. ובעתיד אתה עוד לא יודע מה יקרה, אז גם אין רע. אז כאילו, מה שאחרה? אז לא יודע, כמו שאני אמרתי, איך אתה יודע שרע לך? המדד מול הרגע, זאת אומרת... אני אומר לך דבר פשוט. אם, נגיד לדוגמה, הלך לך לאיבוד הפלאפון. זאת אומרת, רע לי שאין לי פלאפון. עכשיו, כדי להגיד רע לי שאין לי פלאפון, אתה אומר רע לי שאין לי פלאפון. זאת אומרת, באותו שנייה שאתה אומר רע לי שאין לי פלאפון, אתה מדמיין פה פלאפון. כי אם לא היית יכול להגיד יש פה עכשיו פלאפון, לא היית יכול להגיד רע שאין לי. עכשיו, אם לא היית יכול לדמיין שיש לך עכשיו פלאפון, אז מה שאתה נגיד, רע לי שאין לי.
מה שמאפשר את האינטי זה להגיד רע לי שאין לי, זה ולא יש לי. אז אתה יכול להגיד... זאת אומרת שאתה יכול לדמיין שיש. אם אתה יכול לדמיין שיש, אז מי אמר שאין? אולי יש. מה מאפשר לו לרצות את זה? זה מתוך משהו שהוא דבר. נו, אבל אתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה עם הדמיון שלו, עם הספק. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות מה שאתה בא לך. תעשה את זה ביום יום. תעשה, תבדוק, תחזור עם מסקנות. תעשה, עד רבה, תעשה ותעדכן. אני מסביר עוד פעם. נגיד שבאב, אני אתן לדוגמה. נגיד שבאב, נגיד, הלך לליבוד הארנק. נגיד, דוגמה. עכשיו תסתכלו טוב טוב. נגיד, אתה בא ואומר, רע לי, הלך לליבוד הארנק. ואז אתה אומר, תגיד לי, מי אמר שהלך לך לליבוד הארנק? מה זאת אומרת, מי אמר, הנה, היה לי בכיס, אין. אבל מי אמר שזה לא בכיס? אולי זה בכיס? עכשיו תראו, עכשיו, אם בן אדם היית מסוגל להראות לו שהוא לא בטוח אם זה בכיס או לא, אבל לא החרדה. אם הוא אומר, כן, אם אתה משכנע אותי שאני לא בטוח אם זה פה או לא פה, אז הוא ממילא יורד החרדה, כי אם אתה לא בטוח, אם בן אדם יגיד, רגע, אבל אתה לא בטוח שהארנק לא פה, אולי הוא פה, וואלה, נכון, החרדה יורדת, כי אם אתה בטוח שהארנק לא פה, אתה נלחץ, אם אתה לא בטוח, אתה פחות נלחץ. עכשיו, איך אתה יכול להוכיח לבן אדם שכרגע במוח שלו, הוא חושב שאולי הארנק פה? הוא אומר, תקשיב, אם לא היית חושב שהארנק אולי פה, אתה יכול לדמיין שיש פה את הארנק בכיס? הוא אומר לך, לא, אני לא יכול לדמיין אותו, אז מה אתה, זה מחר לך. אני יכול לדמיין אותו, אם אתה יכול לדמיין אותו, אז מי אמר שזה לא קורה עכשיו? הוא אומר לך, כן, אני יכול לדמיין שהארנק שלי בכיס, אבל הוא לא בכיס. זה בן אדם בטוח במשהו, אבל בעצם חוסר הביטחון שלו בדבר, זה מה שיוצר את ה... תתני דוגמה, הלך לך ליבוד הארנק. משקפיים. את קמה בבוקר, את מחפשת את הטלפון בבית. נגיד, עשרה חדרים וזה, את הטלפון נמצא. אוקיי, עכשיו, רע לך שאת לא מוצאת את הפלאפון. עכשיו, כל פעם את מסתכלת, וואו, הוא לא פה, הוא לא פה, הוא לא פה, הוא לא פה, כל פעם רע מחדש. אבל כדי להגיד, רע לי שהוא לא פה, בעצם צריך לדמיין אותו פה. כי אם אתה לא יכולה לדמיין אותו פה, את לא אומרת, לא מסתכלת על תקרה, אבל רע לי שהוא לא בתקרה, אתה לא יכולה לדמיין אותו בתקרה, למה שהוא בתקרה, נכון? למה אתה מדמיין שהוא לא פה? אתה מדמיין שיש טלפון, הוא לא פה. תקשיבי, בן אדם לא מסתכל על תקרה, וואלה, רע לי שהפלאפון פה, נכון? הוא לא מדמיין שזה יהיה פה. אבל למה את אומרת, רע לי שהוא לא פה? הוא אומר, וואלה, הוא יכל להיות פה. זאת אומרת, הוא עכשיו היה יכול להיות פה. רגע, אז הוא היה הוא פה. אולי הוא פה. כי אם לא היית יכול לדמיין אותו פה, לא היית אומר, רע לי שהוא לא פה. אין את זה שאתה אומר, רע לי שאני לא רוצה משהו, זאת אומרת שבאותו רגע אתה חושב על ההפך שלו, אתה חושב שכרגע קורה את ההפך. ומאחר שכרגע אתה חושב שקורה את ההפך, אז מי אמר שהוא לא פה? ואז אתה אומר, כן, אבל החושים שלי אומרים לי שזה לא פה. ואז אני אשאל אותך, ואתה בטוח שמה שהחושים שלך אומרים לך שזה נכון? כן, בטוח שזה נכון. אוקיי, האם אתה כל כך בטוח שמה שהחושים שלך אומרים לך זה נכון, עד כדי כך שאתה אפילו לא יכול לדמיין אחרת? אם תגיד לי, כן, אני לא יכול לדמיין אחרת, אוקיי, אז איך רע לך? זה לא פה, ובזה נגמר הסיפור. לא, אבל אני יכול לדמיין אחרת. אז אתה לא בטוח שהחושים שלך צודקים. כי אם היית בטוח שהחושים צודקים, אז אתה לא יכול לדמיין אחרת, אתה לא יכול לדמיין אחרת, אז לא רע לך. מה אתה הבנת? תסביר. אני יכול? הוא עכשיו. כל הסיפור? כן, זה סיפור די קצר. אני לא רוצה, אני לא רוצה, ואני רוצה. ככה, יש מציאות פלוס רצון למציאות אחרת, וזה יוצר את הרע. שיש פה קונפליקט מסוים, כי אם יש לך רצון למציאות אחרת, אז באותה שנייה שאתה... רגע, או באופן כללי, אתה יכול לקחת את שני השורשים ולהגדיר אותם כאחד. אני חושב שקורה משהו שכולל בתוכו את מה שאני חושב שקורה במציאות החיצונית, ומה שאני חושב שקורה במציאות הפנימית שאני לא רוצה. בוא נגדיר את זה כ-אני חושב שקורה משהו מסוים, ואני רוצה שיקרה אחרת. אתה יכול את שני השורשים האלה להגדיר כאחד לצורך העניין. ולמה זה אחד לשניים? לא, אתה יכול לפרק את זה לשתיים, אתה יכול להגיד, כן, אני חושב שקורה, ואני חושב שאני לא רוצה. ואתה יכול להגיד, אוקיי, אז אני חושב שקורה משהו שאני לא רוצה אותו. ואז אני רוצה את ההפך, שההפך בעצם הוא על שני השורשים, או ההפך הוא, אני לא בטוח שזה קורה, או אני לא בטוח שאני לא רוצה את זה. אוקיי. יש מציאות שאתה לא רוצה אותה, שווה רע. זה כל הסיפור כולו. רבי נחמן אמר, כשהולך לאדם נגד רצונו זה רע. פעם שאלו את רבי נחמן, מה זה רע? אז אמר, כשקורה משהו נגד רצונך זה רע, זה הכל. מאוד פשוט, אם זה כרצונך זה רע, אם זה נגד רצונך זה לא רע, זה כל הסיפור. אתה רודף אחרי הטוב, הטוב לא נמצא שם, הטוב נמצא בהתאמה שבין הרצון למציאות. אתה רוצה שיהיה יותר טוב,
תעשה יותר התאמות, לא רוצה של אחרה, תעשה פחות ניגודים. זה מה שאתה אומר פה, עכשיו תיקח את הדמיון ואת המציאות, תעשה שהדמיון והמציאות יהיו אותו דבר, ואז הכל יהיה בסדר. יפה. למה? אבל אם לא הדמיון, לא יכול להתחרה. הרי הדמיון אומר לך, אני רוצה משהו אחר, אז מי מחר שהוא לא קורה? דמיין לנו קצת, עכשיו שהוא גם קורה. אליעד, מה שאמרת כאן? רגע, הוא עכשיו, תמשיך. אז החלק שבו אני רוצה, אני רוצה שם אני מדמיין בעצם מציאות אחרת, ושם באותו חלק טוב לי מזה שאני חווה את המציאות של הדמיון שלי, ואני את האופציה הטובה בעצם בנקודה הזאת. ואז שאני ממתג אל המציאות פתאום, שם רע לי. כי אתה מאמין למחשבה שאומרת, כרגע המציאות היא ככה ולא אחרת. כדי להגיד אני רוצה, רע לי, אתה בעצם צריך להגיד אני רוצה משהו אחר. אם אין אני רוצה משהו אחר, לא יכול להיות רע. כדי להגיד רע לי, צריך להיות אני רוצה משהו אחר. בלי אני רוצה משהו אחר, אין רע. אבל אם אתה אומר אני רוצה משהו אחר, זאת אומרת שאתה יכול לדמיין משהו אחר. אם אתה לא יכול לדמיין משהו אחר, אתה לא יכול לרצות אותו ולא יכול להיות רע. אם אתה יכול לדמיין אותו, זאת אומרת שאתה לא באמת בטוח שעכשיו קורה את מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אם אתה רע לי, אתה לא בטוח בזה. אלא מה? שביום יום, אם מישהו יחשוב על זה ביום יום, הוא לא ישחק את המשחק. אני רוצה לאכול, אולי אני לא רעב, אולי אני שבע, אולי אני לא רוצה לאכול. נגמר המשחק. ביום יום, כדי לנוע... אני גם עושה דבר, זה לא קיצוני כבר, זה שאולי לי. אתה לא, כי אתה לא בן אדם קיצוני, אני קיצוני. לא. בכלל עליי. דיברתי עליי, אתה צודק לא כשבן אדם, כשאני. לא עליי, אני עכשיו כרגע, לדעתי עכשיו. אסביר לך שמי שיצמד לזה עד הסוף, זה נכון בצד ההגדרה. מי שיצמד עד הסוף, נגיד אומר, אני רעב ואני רוצה לאכול. מי אמר שאתה רעב? מי אמר שאתה רוצה לאכול? אה, וואלה, נכון, אם הייתי בטוח שאני רעב, הייתי בטוח שאני רוצה לאכול, אני רע מזה. כי לא יכול לחשוב על זה שאני שבע, נגיד. אז הוא לא יאכל, לא יקרה כלום, בסדר? יפה, אז אני אומר שביום יום אתה כן מאמין. טוב, אני מרגיש שאני רעב, נאמין לזה. אני מרגיש שאני רוצה לאכול, נאמין לזה. אני מרגיש שיש פה קיר, טוב, בוא נאמין לזה. אבל אני חושב קיר וזהו. אני מרגיש שאני רוצה זה, יאללה, בוא נאמין לזה. הכל זה אמונות. אבל אם אתה תבדוק את האמת, אתה לא באמת בטוח שיש פה קיר. אם אתה בטוח שיש פה קיר, לא היית יכול לראות אותו. למה? אותו דבר, זה תמיד אותו דבר. אם אתה בטוח שיש פה קיר, זה אומר שאתה לא יכול לדמיין פה משהו אחר. אז אם אתה לא יכול לדמיין פה משהו אחר, אז אתה לא יכול להגיד יש פה קיר. בשביל להגיד יש פה קיר, אתה צריך במוח שלך לחשוב ולא משהו אחר. אם לא היית ולא משהו אחר, לא היית קיר. אין במוח יש קיר וזהו, אין וזהו הזה. כי קיר וזהו זה לא אומר כלום. להגיד יש פה קיר ולא חושב מעבר לזה, זה לא אומר כלום. להגיד יש פה קיר, המשמעות שלו נוצרת, ממה אין פה. יש פה קיר ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. זאת אומרת שאתה לא בטוח שיש פה קיר. זאת אומרת שאתה לא בטוח. מסביר עוד פעם, כשאתה אומר משהו, מאחורה תמיד יושב ההפך, שאתה אומר, אני בטוח שיש קיר, זה לא בטוח בהפך. זה, אתה אומר, אני בטוח שיש קיר, זה ולא ההפך. זאת אומרת שאתה יכול לדמיין את ההפך באותו רגע. זאת אומרת שאתה לא בטוח מה שאתה אומר. ולא את כל העולם, קיר? קיר ו... לא, תראה, בפועל, תן דוגמה, נגיד, אתה רואה קיר. מה יש פה? עכשיו, אתה יכול לדמיין שיש פה משהו אחר עכשיו? אתה יכול, דמיין שיש פה משהו אחר. אתה יכול לדמיין יפה. עכשיו, מה היה קורה אם הייתי מוחק לך את האפשרות לדמיין שיש פה משהו אחר? לא יתראה את הקיר. יפה, כי מה זה קיר, כאילו? מה זה אומר? יש פה משהו, אני לא יודע מה, או כאילו, לא יודע אפילו שיש פה משהו, כי אני לא יכול לחשוב שאין פה. שנייה. עכשיו, זאת אומרת שאם אתה יכול לדמיין משהו אחר, זה דומה לאמור שאתה לא בטוח. אתה אומר, לא, אבל אני בטוח שזה ככה. אתה יכול לדמיין משהו אחר. אם אתה בטוח, איך אתה יכול לדמיין? למה זה סותר? למה לא? אי אפשר להניח משהו בלי להגדיר אותו דרך ההפך שמהווה אותו. השאלה היא עד כמה את רואה את זה ביום יום אצלך. זאת השאלה, כי ההגדרות מאוד יפות. השאלה היא ביום יום. לא נראה את זה עכשיו מה שסיכמנו. לא, אני לא נגדיר. אני מסביר לך משהו פשוט, הכל נכון. תכף אני אתן לך תשובה מה שאתה שאלת. הכל נכון. אני אומר, השאלה היא האם ביום יום את רואה את זה. בכל פעולה, בכל פעולה, יפה, בכל פעולה, לא באופן כללי. נגיד, זה שאתה אומר שאתה רעב? מי זה אתה לא יכול לראות על הסוף? אני לא יכול לראות על הסוף. אתה בטוח שאתה לא יכול לראות על הסוף? כן. זה שאני רעב, אני מפחד שאני אמות. אני לא יכול לבדל את זה על הסוף. מה? נגיד, אני רעב? כן. אני מפחד שאני אמות. קודם כל, תן לי לתת לו תשובה. אתה אמרת, אני אסביר לך, כי אם אתה יכול לדמיין, זה לא בטוח. מה זה יכול לדמיין? יכול לדמיין זה בעצם יכול להכיל בתוכי מציאות אחרת. אני יכול לעלות על דעתי שקורה משהו אחר.
אם אתה יכול להעלות את ההנחה שקורה משהו אחר, אז איך אתה בטוח שזה הנכון? תראה, זה לא בלב שלם, זה הרע. אתה יכול להגיד, כן, החושים שלי אומרים לי, אבל יש לי מנגנון שאומר לי שאולי הם לא צודקים. תראה, אם נגיד היה מנגנון, שמה שהחושים אומרים הוא בטוח ב-100%, אז לא יכולת לדמיין משהו אחר. כדי לדמיין, אתה צריך לא להיות בטוח. הדמיון עובד על הספק. עוד פעם, הדמיון עובד על הספק. יש לך דמיון, בגלל שאתה לא בטוח, בגלל שאתה לא בטוח שמה שאתה חושב שקורה, שזה קורה. יש לך ספק. עכשיו, הדמיון עובד על הספק. עכשיו, הסבל נוצר מהדמיון. והדמיון נוצר מהספק. זאת אומרת, אם לא לך ספק, לא לך סבל. כנ"ל הפוך, גם כשטוב לך, למה אתה לא מוציא ספק כל הפחד שלו? גם כשאתה אומר טוב לי, אתה לא באמת בטוח שטוב לך. אם אתה בטוח שזה קורה ואתה בטוח שאתה רוצה את זה, אז לא יכולת להגיד לא רע לי. אז מה המשמעות? אז למה הוא לרקום את המנגנון של הספק? עכשיו הוא רצה לשאול שאלה. הוא עכשיו רצה לשאול שאלה. לא הייתה הגדרה. הוא עכשיו רצה לשאול שאלה. הלאה. הדוגמה שאמרת לגבי זה שאתה רעב, כאילו להתאמת עד הסוף. את איתנו? אם אני נגיד רוצים להתעמד עד הסוף בדברים האלה, אז נגיד אני עכשיו רעב, אני אמשיך את זה, אני אגיד, לא כאן, מי אמר שאני רעב בכלל, אני אמשיך, מי אמר שאני רעב, מי אמר שאני רעב, בסוף אני אמות. לא יודע אם אני אמות, נכון? ספק, אני מניח שאני אמות, אני לא יודע אם זה נכון. גם לא בטוח. אבל אני לא אוכל לבדק עד הסוף, עד שאני אבדוק את זה עד הסוף. זאת אומרת, אני צריך להיות, כאילו כל פעם שאני רעב, אני צריך להגיד לעצמי, מי אמר, אולי אני לא רעב, להמשיך. מי אמר, אולי אני לא רעב. נגיד שבסוף אני אמות, נגיד שאומרים זה נכון ואני אמות? איך? מה זה אומר אני אמות בך? מה זה אני אמות? תשנה צורה. מה זה אני אמות? הגוף שלי יחדל מלהתקיים. זה אומר שאתה מות? אולי תראה שאתה עדיין חי. אני אומר, כל כך התאמצתי לאכול, יכולתי להיות חי בכל מקרה. אני מסכים, אני כל מה שאת המצב הזה למשל... כמה פחדתי למות ברגע שאני עדיין חי. אז אני אומר, אני נגיד, אני רוצה עכשיו משימה שלי, אני רוצה להצמד עד הסוף בדבר הזה, כדי לחיות את זה, לחוש את העניין הזה שאני לא יכול כאילו לראות משהו בוודאות, כי אני תמיד יכול לדמיין את ההפך. אז נגיד, בדבר הזה אני לא יכול להצמד את זה עד הסוף. לא הבנתי, תסביר. אני רוצה לקחת את זה, נגיד עכשיו אתה אומר, נגיד רלי, בזה שאיבדתי את הענק, בזה שאיבדתי פלאפון, דברים כאלה. כן, מה שאתה צריך לעשות, לשאול עצמך, למה אני מתכוון כשאני אומר רלי שאין לי ארנק? רק להבין את זה, רק תמיד. מזה שאני יכול לדמיין את ההפך. לא, אז אם אתה יכול לדמיין משהו שהוא, שיש לי ארנק. שיש לי ארנק. עכשיו יש לי ארנק. כן. אז איך אתה יודע שאין לך, אולי יש לך? נכון. אבל אני אומר, המצב הזה שדיברתי, המצב הקיצוני שבחרתי, שנגיד אני רעב, אוקיי? וכאילו לדמיין את המצב שאני לא באמת רעב. אוקיי, עכשיו אני נגיד אני עושה... לא, אתה לא צריך לדמיין אותו, אני מסביר לך. עצם שאתה אומר אני רעב, אתה מתכוון למה, ולא שבע. לא שבע. אוקיי, אז אולי אתה שבע. אז אולי אני שבע, נכון, אבל עכשיו, אבל אם אני אמשיך, ואני עדיין לא אוכל, עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, וכל יום אני אנסה את הדבר הזה. אתה יודע, היה אחד שמה ש... היה אחד, היה אחד, היה סיפור אחר, היה אחד שהוא השמין. אתה יודע למה הוא השמין? כי כל פעם שהוא היה שבע, הוא חשב שהוא רעב. אמרו לו, תקשיב, פעם מה שאתה חושב שאתה רעב, תחשוב שאתה שבע. אתה יודע מה קרה לו אחרי כמה זמן? הוא ירד במשקל. היה אחד שהוא באמת היה שבע, הוא רק חשב שהוא רעב. אז הוא עלה במשקל, אמרו לו, מעכשיו תגיד, אני שבע, אני שבע. טיק טק, ירד במשקל. מי החליט שאתה באמת, אולי אתה באמת, אולי אתה עכשיו בכלל באמת שבע? אולי אתה סתם אוכל ולכן אתה משמין? לא הבנתי את זה. לא הבנתי את זה. זאת אומרת... אתה מניח, אתה אומר, תראה, זה, תראה, אני בטוח, אתה אומר, כמה אמרת? אמרת, אם אני אמשיך ככה, אני אמות. לא נכון, אולי תמשיך ככה, תרד במשקל. לא, אני אומר ש... אני אומר כזה ש... נגיד, עכשיו אני רעב, בסדר? כן. ואני אומר לעצמי, רגע, בוא ננסה את התיאוריה, בוא נגיד, אולי אני לא רעב, אולי אני שבע, בסדר? כן. זה היום. וזה נקרא להטיל ספק בחושים. להטיל ספק. כן. למחרת אני רוצה לעשות אותו דבר. תעשה, אותו דבר. כשהרמה כאילו עלתה, כאילו, העלית את ה... כאן גם הראש שלך כואב, יש לך סחרחורות. נכון. מי אמר שיש לי סחרחורות? מי אמר? מי אמר? ממשיך. מי אמר? אני רוצה להמשיך עד הסוף. עד הסוף תמשיך. אז? אז מה יקרה? לא הבנתי, מה השאלה? תמשיך. אז אני מנסה אני אמות. לפי השכל שלנו אתה תמות, כן. האם אני יכול... לא, מה זה מי יחליט שתמות? אתה מקווה שהגוף שלך ימות. כן, הגוף שלך. אז, אבל דרך אגב, אתה לא בטוח שימות. מי אמר שהוא מת? אולי הוא חי. אם אתה מטיל ספק, עד הסוף אתה תהיה. כאילו, אם היית באמת בטוח, לא אכפת לך שתמות. נכון. למה לא? אתה מכניס את היד לאש. אתה אומר, מי אמר שיש אש? אתה אומר, היא תשרף, נכון? תגיד, מי אמר שהיא נשרפה? אולי היא עוד פה. תמשיך, להטיל ספק.
אם תראה, הבעיה היא שאתה מטיל ספק חצי. בדיוק. זה מה שאני אומר. זה הבעיה הידועה. אבל כולם עושים את זה, גם אתה. אתה גם מוכיח את עצמך לאש. אני לא עושה את זה, אני מלכתחילה לא מטיל ספק. כשאני רעב, אני הולך לאכול. תקשיב טוב טוב, אני מסביר לך פשוט. מסביר לך פשוט מאוד. כשאני רעב, אני הולך לאכול. למה? כי אני מאמין לרצון שלי, שאומר לי שאני רעב. אני מאמין למחשבה שאומרת שאני רוצה לאכול, אז אני הולך לאכול. אלא מה? שאם זה יציק לי, נגיד, לא בא לי יותר לאכול, לא בא לי זה, מטיל ספק עד הסוף, כי אם אתה תטיל ספק חצי, אתה פשוט תיכנס לניתוח ותצא למצב ותשאר פצוע. זה בדיוק מה שאני אומר. אני מסכים איתך, אז בוא נחדד את מה שהוא אמר. עוד פעם. ככה, הוא אמר כזה דבר, מה יקרה אם בן אדם יטיל ספק קצת? נגיד, נגיד, אולי אני לא צריך כסף, אולי אני לא צריך כסף, אולי אני לא צריך כסף, אולי יש לי, אולי אני אשיר, אולי אני אשיר, אולי אני אשיר, ואז יזרקו אותה חוצה מהבית, ואז יגיד, אז באידיאל, תגיד, אוקיי, ומי אמר שאני מחוץ לבית? אולי אני בבית, מי אמר שרע לי, מי אמר שנושכים אותי זאבים, מי אמר? אם אתה הולך עם זה עד הסוף, לא יקרה לך כלום. איפה פה הבעיה? איך אומרת לא יקרה לך כלום? אם אתה כל דבר שיקרה, תגיד, מי אמר שזה קורה, לא יכול לקרות לך דבר רע. אם כל דבר שיקרה לך, מעכשיו עד התרחיש הכי גרוע, תגיד, מי אמר שזה ככה? אם אני בטוח, אני בטוח, אולי אין הבדל, לא יודע כלום. איפה הבעיה אצל הבן המוצרת? שומר הם בעני התחיל להטיל לספק. אז הוא אומר, אני אתן ספק, אולי לא צריך לעבוד, אולי לא צריך לאכול, אוקיי, סבבה, זה עבד יום יומיים, ואז הוא נהיה חולה. אבל אז הוא כבר לא מצליח להטיל ספק, אבל מי אמר שאני חולה? אולי אני בריא, אולי לא כואב לי, אולי אני לא גוסס, אולי אני לא עומד למות. ואז הוא בעצם משלם, הוא כאילו קודם אתן ספק, ולא הלך עם זה עד הסוף, אז הוא נדפק. אתה צודק בזה, זה נכון. אתה צודק, זה נכון. אתה צודק, זה נכון. ולכן, השחרור המוחלט נמצא בסוף. או ש... אני מסביר, או שתשחק את המשחק שאתה מטיל ספק בהכל. משהו כך. או שתשחק עם המינונים. אתה יכול להגיד, אני מטיל ספק קצת, אבל תדע לך שזה יעבוד עד הסוף, אתה תשלם, אם לא תטיל ספק עד הסוף, זה לא יעבוד לך. מה שאמרת זה נכון, אם אני מטיל ספק קצת, אני לא אוכל, לא אוכל, לא אוכל, אבל כשהוא יהיה חולה, הוא לא יגיד מי אמר שאני חולה. רגע, אם הוא מטיל בעניין הזה של האוכל, מטיל ספק עד הסוף. לא יכול לקרות לך כלום. כל... למה? יש שתי אפשרויות. נגיד שאת מטילה ספק, נגיד שאת לא אוכלת, ואומרת מי אמר שאני רעבה ולא אוכלת. ונגיד שאת מתה. עכשיו יש שתי אפשרויות, אחרי מה קורה אחרי שאת מתה. או נגיד שאת לא קיימת יותר, אז לא קרה לך שום דבר רע בשום שלב, או שאת עדיין קיימת, ואת אומרת, אני רוצה להמשיך לחיות. אז תגיד, אולי אני עדיין חיה. או שאת רוצה את זה שאת מתה, וגם אז אין בעיה. אני אומר, אתה הבנת את התשובה? מה הבנת? שאם אתה מטיל ספק עד הסוף, אז באמת... אין הבדל, אתה יכול כאילו או לראות כל דבר שהוא מקרה סורך, או שזה לא רע. נגיד לדוגמה שבאדם נגיד אני לא אוכל יותר, מה יקרה? זה יכול למות. ומי אמר שכאילו... שאם אתה מת לא קרה כלום, נכון, מי אמר שאתה מת, תטיל ספק עד הסוף. לכן רבי נחמן אמר שאם אתה בוטח באלוהים, אתה אסור לך לזוז טיפה. כי אם אתה תגיד אני בוטח שאלוהים ייתן לי אוכל, ואני הסברתי את זה פעם, ואתה פתאום ביום האחרון תגיד, טוב, אני חייב ללכת זה, אבל עכשיו אני אומר, אתה לא סומך עליי, תסתדר לבד. ואז כאילו עכשיו, טוב, תסתדר לבד, אז כאילו איבדת את איבדת את הקרדיט שקיבלת קודם. אתה אומר, לא, אני הולך עד הסוף, אני סומך עליו. אם הוא רוצה שאני אחיה, אני אחיה. לא תלוי בכלום. עד הסוף לא יקרה לך כלום. הבעיה היא שאתה בסוף, אתה מגיע לאיזה פחד, ואז אתה שוכח את מה שעשית קודם, ואז נפלת למלכודת שעשית לעצמך קודם. זאת האמת. אז למה נגיד לשחק את המשחק ולא נגיד להאמין עד הסוף ולא לאכול יותר? למה נגיד שתי אופציות? אחת לא לאכול יותר ולכת עד הסוף? לא, לא לאכול. להגיד כל דבר שקורה, אני לא יודע אם זה קורה. אוקיי. עד הסוף, נכון. או לשחק את המשחק. או לשחק את המשחק. אז מה השאלה? אז נגיד, כמו שאמרת, שרבי נחמן אומר שמי שמאמין באלוהים... אז מה השאלה בעצם? אז אם עכשיו זה שאני משחק את המשחק, האם זה חוסר אמונה בעצם? זה שאתה משחק את המשחק, זה? זה חוסר אמונה. אבל זה לא בהכרח רע. למה חוסר אמונה? חוסר אמת, נגיד. מה קשור חוסר אמונה? חוסר אמונה, כי... חוסר אמונה באלוהים, כן. זה חוסר אמונה באלוהים. מההיבט הזה, כן. אז מה הבעיה בזה? נכון. נכון, נכון. לא הבנתי, מה זאת אומרת חוסר אמונה? אם בן אדם אוכל, זה אומר שהוא לא מאמין שהמציאות יכולה לגרום לו לחיות בלי שהוא יאכל. אם אתה מתה, המציאות היא חזקה, נכון? אתה סומך אליה? זה חוסר אמונה באלוהים. לא משנה, במציאות. אתה לא מאמין במערכת. אם היית מאמין שאתה חי על חשבון המערכת, היית אומר, מה אני צריך מה? אם אני לא אוכל, אני לא אחיה. המערכת הרי מחיה אותי. אם היא תרצה שאני אחיה, היא תמצא לי דרך שאני אחיה בלי לאכול. כן. אבל הכל... אוקיי.
כן, כאילו מה שמופיע לי אישית, זה שכאילו אני מרגיש שמה שאתה אומר, לא זה מרגיש, אני מאמין שזה נכון, אני גם רואה את זה כאילו בעיניים, אבל זה כאילו תחושה שמי שתכנן את כל המגנון הזה... מי תכנן? אתה מתחיל להשאים אחרים? כן, משהו. נו? מי שרבי נחמן מדבר עליו, הוא כאילו תכנן את המגנון, אתה כאילו מבין אותו, אבל כאילו יש לך איזה סוג של מגבלה פה. מה זה מגבלה? מה מגבלה? יש לך בחירה. אתה יכול להגיד אני בוחר לשחק את המשחק, ואתה יכול להגיד אני לא משחק שום משחק. אתה יכול להגיד אני בוחר להאמין לרצונות, חושים, מחשבות, זיכרונות, אידיעות, אמונות, סביבה וכו' וכו'. משחק שלם. אתה יכול להגיד לא משחק את המשחק בכלל, לא מאמין, לא לחושים, לא לשכל, לא למוח, לא לזיכרון, לא לגל על אף אחד. טוטלית, למה לא נגמור? כי הוא הסביר את הבעיה, כי מה יקרה אם אתה לא תאמין, אם אתה לא תאמין לתמרור, אבל אתה כן תאמין לחושים, אתה תעשה תאונה. תגיד, לא מאמין לתמרורים, אולי אין תמרור. לא, אתה כן תאמין, אתה תרגיש, זה יותר שאני, יש לי איזה סבל קטן, אז אני כאילו משנה אותו, ובא לי ליהנות, הוא אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, אוקיי, תשחק עם זה כמה שאתה רוצה, שגם זה נכון. אתה דיברת באופן כללי, בן אדם רוצה להשתחרר מהכל. הוא הולך חצי ויעצור באמצע, נכון? שדרך אגב הרבה מאוד אנשים, אחת הסיבות שהם נתקעים בדרך, אחת הסיבות אפילו שהם מתלוננים עליי, היבט מסוים, זה כמו בן אדם נכנס לחדר ניתוח, ואז באמצע הניתוח אומר לו, רופא דוקטור, אני חולה, אני גוסס, נתח אותי. הוא אומר, אין בה, אני נתח אותך. ואז באמצע הניתוח הוא בורח החוצה, הוא אומר, הוא השאיר אותי פצוע, הוא פצע אותי, עשה לי נזק. מה אתה רוצה? כמו רבי נחמן אומר, נגיד שמרתיחים מים, ואז הלכלוך מתחיל לצוף. אתה אומר, למה יש לי לכלוך? חכה, שנוציא אותו. לא, הוא ברח באמצע, אומר, יש סיפור שנקרא מעשה במרור. מכירים את הסיפור? לא מכירים את הסיפור על המרור? כן, מכירים את הסיפור על המרור. יש דבר שנקרא מעשה במרור, וזה סיפור גזעני, נכון? אף אחד לא מכיר סיפור במרור. אה? פה נמצא מעשה במרור, אספר לכם את הסיפור. טוב, מה יכול להיות שכתוב מעשה במרור? מה יכול להיות שכתוב בסיפור מעשה במרור? תכף נחפש את זה פה, כי פה זה מגיע יותר מהסיפור. בוא נחפש פה. מה אם הוא עושה? במרור. אוקיי, מעשה במרור. זה הולך ככה. ריכוז. פעם אחת הלכו יהודי וגרמני יחד לנדוד. מי הלכו ביחד? יהודי וגרמני. והגוי. זה הגוי. היהודי הוא חכם, הגוי הוא טיפש, בסדר. ולימד היהודי את הגרמני שיעשה את עצמו כמו יהודי. עכשיו, היהודי לימד את הגרמני, את הגוי, אמר לו, אתה תתחזה ליהודי. ולא יהיה לך יותר מדי קשה. למה? כי הלשון זה אחד. כי זה אותו שפה דומה, אלה מדברים ביידיש, יחשבו שאתה יהודי, הכל יהיה בסדר. ומה זה ייתן? אמר לו, ומה זה ייתן לי שאני אשחק אותה שאני יהודי? אמר לו, היהודים, הרי הם רחמנים, הם בוודאי רחמו עליך, אתה צריך אותה שאתה יהודי, והיהודים ירחמו עליך, יקנו לך אוכל ותדקה, גרמנים מי ירחם עליך? אבל אם אתה צריך אותה יהודי, היהודים אמם נדיב, עוזר, יעזרו לך. בכל מקרה, כיוון שבא סמוך לפסח, הגיע פסח, אז לימדו, אז היהודי לימד את הגוי איך להתנהג בבית היהודי שיזמינו לשולחן הסדר. אמר לו, תקשיב, עכשיו אתה בבית כנסת חכה, ואחרי התפילה יראו שאין לך איפה לאכול, הזמינו אותך. אבל כדי שלא יקלטו שאתה מתחזה, אני אלמד אותך איך להתנהג, שיחשבו שאתה יהודי, כי אני צריך ללמד אותו. אמרנו, בהתחלה עושים קידוש, אחר כך רוחצים ידיים, ואחר כך אוכלים את הסעודה. אבל הוא שכח אולם, שכח לומר לו שאוכלים מרור, הוא שכח לספר לו שגם אוכלים מרור באמצע. וכן היה, כשהזמינו יהודי אחד אליו לסדר, אז יהודי הזמין את הגרמני הזה לליל הסדר. אולם, הוא היה רעב מכל היום, כל היום הוא היה רעב, הוא לא אכל, הגרמני הזה, וציפה שכבר יגיע לאכול את הדברים הטובים שאמר ליהודי, כי הוא אמר, אל תשאל איזה ארוחה טובה, יהיה לך וזה. הוא כבר חיכה, הוא היה מאוד רעב, הוא אמר, טוב, אתה הביאו את האוכל. עכשיו, אולם, הוא ראה כי נתנו לו חתיכת כרפס במי מלח, ושאר הדברים הנוהגים בסדר, ואומרים את האגדה. והוא בעיניים צופיות מצפה כבר לאכילה, והנה, כאשר הבחין שבוצעים את המצה, ואז הוא ראה שכבר שוברים את המצה, הוא שמח, אמר עוד מעט הוא יוכל להשקיט את רעבונו. ופתאום נתנו לו מרור. וכאשר הכניסו על הפה, נעשה לו מר בפיו, וחשב שזה הסעודה, שרק זה אוכלו. פתאום אכל את המרור, היה בטוח, מה, דפקו אותי, וכו' וכו'. וברח תכף במרירות ורעב, וחשב לעצמו, יהודים ארורים, אחרי כל החגיגה, נותנים לי לאכול מרור? ובא לבית המדרש ונרדם שם. אחר כך בא היהודי בפנים שמחות, צבע מאכילה ושתייה, ושאל לו, איך הלך הסדר? וסיפר לו בכעס מה שעבר עליו. אמר ליהודי, אוי גרמני שותה, אם היית מחכה רק עוד מעט,
היית אוכל כל טוב כמוני. אמר רבי נחמן אמר, וסיפר זאת רבי נחמן לומר, שזיקוך הגוף בא במרירות. לכן עם עצמך זה בא במרירות. אולם האדם חושב שתמיד יהיה רק מרירות. על כן בורח תכף. אולם אם יחכה מעט וסובב מעט המרירות מזיקוך גופו, אז מרגיש אחר כך כל מיני חיות ותענוג. זאת אומרת, זה מאוד קשה להילחם במערכת, אבל אם אתה תכבוש את השלטון, אתה תוכל לשלוט בו. ככה נגיד את אדון מורסי, אם הוא היה שולט וגם שולט בצבא, הוא היה בכלל נהיה דיקטטור יותר גדול מהקודם. אלא הוא עשה חצי עבודה. הנה הוא התחיל. לכן יש הרבה אנשים שמתחילים, מתחילים בדרך, התעייפו, קשה, בורחים, אז הם דפקו אותי. מי דפק אותך? אתה דפקת את עצמך. כאילו, מה לעשות? טוב. מי יסכם לנו? יסכם, מה אתה רוצה להגיד? מה הייתה השאלה הראשונה? השאלה הייתה הראשונה, תוכיח, אתה תגיד מה הייתה השאלה הראשונה. מה הייתה השאלה הראשונה? אמרת, בוא ניתן דוגמה. אדם, שבר את היד, שוכב בבית חולים. אתה רוצה לגרום לו להפסיק להרגיש רע, זה שהוא שבר את היד. נניח. עכשיו, אתה טוב, אבל? כן. אתה רוצה לגרום לו להפסיק להרגיש רע, זה שהוא שבר את היד. איך אתה עושה את זה? יש שתי דרכים. אני אתן דרך אחת. אוקיי. אתה בא, אתה שואל, אתה בטוח? תשבר את היד. עכשיו שנייה. זהו, כבר הרסת לו. כאילו, או שהוא ישנא אותך, זה שאתה שואל אותו כזה דבר. נכון? תגיד, אתה לא מתבייש, אתה לא רואה ששברתי את היד, הוא כבר יחשוב על העניין, על השאלה שלך. הוא ישנא אותך מסיבה אחרת. למה הוא ישנא אותך מסיבה אחרת? כי הוא לא ביקש ממך עזרה, אז אתה רצית לשכנע אותו, אתה מבין? למה הוא שונא אותך? אם היית אומר, הוא ביקש ממך, אז לא, לא, זה הסיפור שלהם. אתה רואה איך אתה ברחת עכשיו? לא ברחתי. מה המטרה הייתה? שהוא יפסיק להרגיש רע, זה שהוא שבר את היד. הוא ביקש את זה, הוא ביקש את זה. זה מה שאני אמרתי. אתה רוצה שהוא לא ירגיש רע. אני אמרתי שאני רוצה שהוא לא ירגיש רע. אז תשאל את עצמך מי אמר שהוא מרגיש רע. תשאל את עצמך מי אמר שהוא מרגיש רע, אולי הוא רק מתחזה. אז תטיל ספק במחשבה שלך. לא, אבל אני עכשיו במחשבה שלו בכלל. למה אתה צריך לשנות את המחשבה שלו? תשנה את המחשבה שלך. לא, עכשיו אני בא, אני רוצה לעזור לו להפסיק להרגיש רע. אז תגיד לו, אז תגיד לעצמך. אתה בבית חולים ואתה זה. בסדר, אוקיי. ונגמר הסיפור. אתה הבנת את זה? כן. אפשר לסיים את המידה. עכשיו אני מסביר עוד דבר. נגיד שאתה אומר, אני רוצה שהוא לא ירגיש רע. מה שאתה צריך לעשות זה לשכנע את עצמך שהוא לא מרגיש רע. אתה לא צריך לשכנע אותו שהוא לא מרגיש רע. לשכנע את עצמך שהוא לא מרגיש רע. תגיד, הוא רק רובוט, הוא רק עובד עליי, הוא לא באמת, והכל נגמר הדיון. לא, אין בעיה. אני משוכנע שהוא לא מרגיש רע. אוקיי? אני משוכנע, אבל הוא למה, בא... אז, אם אתה משוכנע שהוא לא מרגיש רע, אז למה אתה רוצה שהוא לא ירגיש רע? הוא לא מרגיש רע. אתה... הנה, זה דוגמה. רגע, רגע, אני משוכנע. אתה בטוח שהוא לא מרגיש רע? אוקיי, אוקיי. לא משנה, אז מה, אתה עכשיו לימדת אותי לשכנע אותך שהוא לא מרגיש רע. אבל הוא בא, אוקיי, נתקן את הדוגמה. כן. הוא אומר, תקשיב טוב, רע לי מאוד בגלל ששברתי את היד. אני לא מצליח להתגבר על המחשבה ששברתי על היד. אני לא מצליח לחשוב על שום דבר אחר חוץ מהיד. אז אתה מביא לו איזה בומבה לכיוון אחר, וזה... בדרך כלל זה אומר, תשבור את הרגל, לא קובע את הרגל. וזה השיטה שלך דרך אגב. תודה רבה, תכתוב בספר, תוסיף למד הקרדיט לי, אין בעיה, הלאה. אני מזכיר לכם עוד פעם. בן אדם מרגיש רע כי הוא רוצה משהו אחר. הוא רוצה משהו אחר כי הוא חושב שאולי קורה משהו אחר. וזה כל הסיפור כולו. אם אתה מבין שאתה חושב שאולי קורה משהו, שאתה יכול לדמיין משהו אחר, אז אם אתה מחפש את האמת, תשאל את עצמך, מי אמר שזה קורה מה שאני חושב ולא ההפך? אולי קורה ההפך. אתה רוצה לתת לנו את הסיפור? למה בסיטואציה מסוימת, למה כוח המדמה של משהו מסוים אני מרגישה אותו בעוצמה יותר גדולה? ביחס כמו שעכשיו הסברת את התהליך, אם אני רוצה משהו, אז גם מצד אחד כבר רוצה את המשהו הזה. זאת אומרת, יש את משהו מרגישות יותר מומעם, ממשהו שהוא הרבה יותר דומיננטי. דומיננטי, אוקיי, מה השאלה? למה דבר אחד מרגישה אותם הדבר אחר? תשובה. היא שואלת שאלה, היא אומרת, אם באמת הוכחנו שכשבן אדם אומר, אין לי משהו, בראש לא הוא גם חושב, יש לי משהו, כי אחרת הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה את זה שאין לי. אז למה בעצם המוח של הבן אדם אומר, למה המוח של הבן אדם מאמין יותר לצד אחד ולא לצד השני? זה כמו לשאול איך נוצר העולם,
כאילו, אז למה זה ככה ולא אחרת? התשובה היא שאין לזה תשובה מוחלטת, כי את מאמינה, כי את משקרת, כי את מבלפת. זה מספק אותך התשובה הזאת? לא. אם תשאלי, אוקיי, אז למה אני מאמינה ומשקרת? מבלפת, כי את טיפשה, ולמה אני טיפשה? כי את לא מבינה, ולמה לא מבינה, כי את לא רוצה, ולמה לא רוצה. אם את רוצה תשובה... למה היא מבלפת לצד אחד, מה שיכול להיות לצד אחר? אין לזה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אם את רוצה לגלות את התשובה לשאלה, אם תפסיקי לבלף, תראי שגם השאלה הזאת זה בלוף. זאת אומרת, גם השאלה עצמה, למה אני מבלפת לפה ולא לפה, זה עצמו השאלה לא נכונה. השאלה עצמה היא בלוף. למה יש לי מחויבים חזקים, ולמה יש לי מחויבים חזקים דווקא זה כמו לשאול למה אני רוצה את זה ולא רוצה משהו אחר, זו אותו שאלה, נכון? אבל מאיפה... נכון, נכון, נכון או לא נכון, נכון או לא נכון, נכון או לא נכון, זה כמו לשאול למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, נכון? זו אותו שאלה, כן, כן, כן. במקום להגיד למה אני רוצה את זה ואני לא רוצה את זה, אמרת למה זה מחויב לי וזה לא רוצה, זו אותו שאלה, יפה. אז אולי תגלי מתישהו. אני מסביר לך, אם תצמדי לאמת, לא יהיה לך שום שאלה, ואם לא תצמדי לאמת, את תמשיכי עם השאלה הזאת, בלי תשובה. עוד פעם. אם תצמדי לאמת? אם את לא תשקי, אם את תשאלי את עצמך, הבטוחה שאת משווה לצד אחד יותר מצד אחר, אולי את באמת חושבת ששני הצדדים זה אותו דבר. מה שאלת עכשיו, דוגמה, מה שאלת? אמרת, למה אני חושבת שזה יותר נכון מזה? מי אמר לך? אולי את חושבת, אולי את לא חושבת את זה, אולי את בעינייך שני הצדדים זה אותו דבר. אוקיי, ועדיין, למה יש לי כוח מדמה כאן יותר חזק? אולי אין לך כוח, כאן כוח מדמה יותר חזק. אז למה אני חושבת? מי אמר שאת חושבת ככה? אולי את חושבת אחרת. כל שאלה, הנה דוגמה, כל שאלה מבוססת על הנחת יסוד. למה אני רוצה את זה ולא את זה? זה מבוסס על הנחת יסוד שאני רוצה את זה ולא את זה. אבל מי אמר שאת רוצה את זה ולא את זה? אולי את רוצה הפוך, אולי את רוצה את שניהם, אולי את לא רוצה אף אחד מהם. לא, זה מה שאני רוצה, אבל מי אמר? תמיד זה הכוח המהווה שלו, הוא זה שמחייב אותי להיפך שאני רוצה, אבל הוא בעצם מהווה אותי. אני מסביר אותם, מי שייכנס לתוך המוח של עצמו, יגלה את ההפכים, כן. מי שייכנס לתוך המוח של עצמו יגלה את ההפך של המחשבות שלו ואז הוא יוכל לאזן את עצמו עם ההפך. זה הסיפור. מה? שמעתי. לאזן את עצמו. כן. לאזן את עצמי. דובר על זה קודם, אבל בכל זאת שולחים אפשר לחדד את זה. אם אני חושב שקורה משהו, אני חושב שיש אפשרות שיכול לקרות משהו אחר, אז אתה אומר, אתה לא בטוח שקורה משהו אחר. אני לא מבין. לא מבין למה זה מצליח זה את זה. כאילו אם אני חושב שיש אפשרות, אני חושב שקורה משהו, נכון? תן דוגמה מהיום יום. תן דוגמה מהיום יום. רגע, שני, אני רוצה לחדש. מהיום יום, מהיום יום, תן דוגמה. תגיד, עבד לי פלאפון. רע לי שאין לי פלאפון. רע לך מזה? מה זה אומר לי? אני רוצה שיהיה משהו אחר. נכון. מה לדוגמה אתה רוצה שיהיה? שיהיה לך פלאפון? נכון. אתה יכול לדמיין שיש לך עכשיו פלאפון? יפה, אז מי אמר שאין לך? אולי יש לך? אם היית אומר לי לא, אני לא יכול לדמיין שיש לי, אז אתה גם לא יכול להגיד רע לי שאין לי. לא, אני יכול לדמיין כאפשרות. יש כאילו במוח שתי אפשרות. יש מה שקורה, יש אפשרות שיקרה. הבנתי. ומי אמר לך שמה שאתה מדמיין את האפשרות הזאת שהיא לא קורית כרגע? אתה אומר, אני יכול לדמיין שיש אפשרות שזה ככה. אז מי אמר לך שהאפשרות שזה ככה היא לא ככה? על סמך, מה החלטת שהאפשרות שיש לך פלאפון היא רק אפשרות, אולי היא האמת? החושים, נגיד. ואתה בטוח שמה שאומר לך זה נכון? תגיד שכן. תגיד שכן, מה אשבח, תגיד שכן או שלא. רק תגיד משהו, הבחר תשובה שאני אתנה קדימה. תגיד כן? תגיד שכן. יפה. אוקיי, אם אתה בטוח שהחושים שלך נכונים, עד כדי כך שאתה אפילו לא יכול לדמיין, אתה יכול לדמיין אולי שהם טועים? אתה יכול לדמיין שהחושים שלך טועים? תגיד שלא, תגיד שלא, לא יכול לדמיין שהם טועים. אם אתה לא יכול לדמיין שהם טועים, זאת אומרת שלא יכול לדמיין עכשיו שיש לך פלאפון. יפה, אז מי אמר שהם טועים? אז מי אמר שאין לך פלאפון? אולי יש לך? זה שאני יכול לדמיין, זה בהכרח שאלה שזה בהכרח מה שקורה? זה בהכרח לא.
לא, זה אומר שזה אומר, לא? זה שאתה יכול לדמיין שקורה משהו אחר, זה לא אומר שלא קורה את מה שאתה חושב. זה אומר שאתה לא בטוח שקורה את מה שאתה חושב, הבנת? זה שאתה יכול לדמיין משהו, זה לא אומר שזה קורה. זה אומר שאתה לא בטוח שזה לא קורה. הבנת? עכשיו, מי שיעשה את זה יותר מדי, בסוף מה יקרה לו, הוא לא ידע כלום. כי כל דבר שאתה יודע, אני יודע את זה, איך אני יודע את זה? כי אני חושב על ההפך. אז איך אני יודע שזה קרה על ההפך? לא, תדע כלום. אתה מה יקרה אם לא תדע כלום? לא היה לך שום חיסרון. האם אתה רוצה לשחק, תאמין. נכון, רוצה לשחק, תאמין. לא רוצה לשחק, לך לא, לא יודע כלום. רגע, אני רוצה לחזור עוד פעם. כן. לא מבין. זה שאתה יכול לדמיין את ההפך, זה לא אומר שההפך נכון. זה אומר שאתה לא בטוח שהוא לא נכון. מבחינת עכשיו, מה שקורה, מה שאני חושב שקורה, זה קורה, אני רואה את הקיר. יש פה קיר. מבחינת אפשרות, יש אפשרות גם שיהיה משהו אחר, בסדר. בהתנהלות מאמקת, זה עוד... יש אפשרות, אבל זה מה שקורה עכשיו. אתה בטוח שיש פה קיר? כן. אתה יכול לדמיין פה עכשיו משהו אחר? כן. אז איך אתה בטוח שיש? אולי עכשיו יש את המשהו אחר? אני מדמיין שיש משהו אחר. איך אתה יודע שאתה מדמיין את זה? אולי הפוך, אולי יש את המשהו אחר, ואתה מדמיין שיש את הקיר. אולי זה הפוך. אולי ההפך הוא הנכון. אתה אומר, לא, יש קיר ואני מדמיין את הפיל. לא, לא. אולי יש פיל ואתה מדמיין את הקיר. מי החליט? איך אתה יודע? על סמך מה החלטת שזה הדמיון וזה המציאות? איך החלטת שזה דמיון וזה המציאות? אולי זה המציאות וזה דמיון? איך אתה יודע? אני שואל לך, כשאתה אומר את זה אני מדמיין ואת זה אני יודע, מי אמר לך, אולי הפוך, אולי את זה אתה, אולי זה הפוך בדיוק, אולי מה שאתה מדמיין זה האמת, מה שאתה חושב שאתה יודע זה הדמיון. אולי התבלבלת בכלל. אתה יכול להוכיח את זה לעצמך? לא. תעבור דרך הקיר, תגיד אני לא עובר. מי אמר שאתה לא עובר? אולי עברת, אולי אתה כבר שם. אולי אני לא יכול לעבור. אולי אתה עברת ואתה שם, אתה רק מדמיין שלא עברת. עכשיו, לעצמך אתה לא יכול להוכיח את זה. זאת אומרת, אתה יכול להתפלסף עם אנשים וקשקושים, אבל לעצמך, אם אתה מסתכל באמת, אתה לא באמת יודע. אתה לא באמת יודע, כי אולי עברתי את הקיר ואני רק חושב שאני תקוע שם, בכלל אני במקום אחר. אתה לא יודע. עכשיו, אלא מה, שבשביל לשחק משחק צריך להאמין במשהו. צריך להאמין שפה זה ופה זה ופה זה, אבל מה האמת זה באמת ככה? מי יחד שזה ככה? זה לא היה ככה, אז לא הייתי חושב שזה ככה. זה באמת, זה ברור, תראה, אם זה לא היה ככה, לא היית חושב שזה ככה, אולי הפוך. אם זה לא היה לא ככה, לא היית חושב שזה ככה, אולי הפוך. מה, אתה מניח, תראה, לא יכול להיות שאני אחשוב משהו שלא נכון? מי החליט את זה? אני אגיד לך הפוך, אם זה לא היה ככה, לא היית יכול לדמיין שזה ככה. זה עוד יותר מוכיח. אתה יכול להגיד על ההפך, אתה יכול להגיד גם על הדמיון. אם זה לא היה ככה, איך אני יכול לדמיין את זה? אולי זה הפוך, אולי דווקא... אם אתה מדמיין את זה, זה אומר שזה ככה. לזה תוסיף עוד איזה כמה יקומים מקבילים, ותוסיף לזה שכל דבר קיים באינסוף מקומות, כל סיפור יקומים מקבילים, שכל דבר בכל מקרה יש פה עכשיו, מצד היקומים מקבילים יש פה עכשיו את כל הדברים. תוסיף את כל זה, ותקבל שמצד האמת זה באמת גם ככה וגם ככה וגם ככה וגם ככה, ורק אתה כרגע נפלת על אחת האפשרויות, אבל אתה לא בטוח שזה ככה. אתה יכול לספר לך איזה סיפור שאתה רוצה, ואיזה דמיון שאתה רוצה, כי יד הדמיון... חוץ מדבר אחד שאתה לא יכול לדמיין, מה אתה לא יכול לדמיין? שאתה לא קיים. כי כדי לדמיין את זה אתה צריך להיות קיים. אבל זה אתה לא יכול לדמיין. סתם. כי השכל לא יכול לדמיין דבר בהיפוכו. אבל אם אתה תצא מהשכל, גם לדמיון יש גבול. מה הגבול של הדמיון? שאלה מגדירים דמיון. אבל בעיקרון דבר בהיפוכו שזה אחד אתה לא יכול לדמיין. אתה לא יכול לדמיין שני דברים הפוכים בו זמנית. אי אפשר לדמיין את זה. אפילו הדמיון לא יכול לדמיין את זה. אתה יכול לדמיין שיש פה פיל, אבל אתה לא יכול לדמיין שיש פה פיל ושאין פה פיל בו זמן, את זה אי אפשר לדמיין. אפילו דמיון זה לא נכנס. אבל שאתה לא יכול לדמיין את זה, זה לא, זה לא ככה. למרות שאם אתה יכול, למרות שעצם שאתה יכול להגיד, אני לא יכול לדמיין את זה, אז אתה מדמיין את זה. הבנו? מה את עושה בפרקטיקה? בפרקטיקה אומרת שאתה גאון. לא, בפרקטיקה, בפרקטיקה, כל פעם ש... אתה רואה איזה חיסרון, את מסתכלת לתוך הפנים, אני בטוחה שזה ככה. אז למה אני מתלוננת? כי את בטוחה, כי את חושבת שיכולת ההפך. אני אתן לכם עוד דוגמה. נגיד שמישהו נגיד אומר, היא עזבה אותי, הוא עזב אותי. אחת הדרכים הכי טובות לטפל בזה, או במילים אחרות הדרך היחידה לטפל בזה, היא לעשות את המקסימום בשביל לחזור לקשר. למה?
יש שתי אפשרויות, או שזה יעבוד, או שתהיה בטוח שאין אפשרות שזה יעבוד ואז אתה לא תרצה. אותו דבר לגבי האושר. זאת אומרת, אני רוצה להיות מאושר. יש רק דרך אחת להיפטר מזה. אם תעשה את המקסימום, יש שתי אפשרויות, או שתשיג אותו, או שתראה שאין אפשרות שתשיג אותו. ואז אתה לא תרצה אותו יותר, ואז נהיית מאושר. אתה תהיה מאושר או כשתשיג אותו, או כשאתה לא תחפש אותו. עכשיו, כל זמן שאתה לא עושה את המקסימום, אתה תמיד אומר, אולי אני יכול לעשות עוד משהו, אז אתה רוצה. אבל אם אתה עושה את המקסימום, אין, עשיתי את המקסימום, לא יכול יותר, ואתה בטוח שאתה לא יכול יותר. ברגע שאתה בטוח שאתה לא יכול יותר, זה ממש שהשגתי, השגתי, כל השאר לא מעניין אותי. וזה הסיפור של ההערה הרוחנית. אם אתה מתחיל להיות אמיתי עם עצמך, אתה מגיע לרמת אמת מסוימת שאתה בטוח ב-100%, אתה מול עצמך, אתה יכול לספר מה שאתה רוצה לאחרים. אתה מול עצמך בטוח משוכנע ב-100% שאתה לא יכול להבין יותר. וכשאתה מגיע למצב שאתה לא יכול להבין יותר, אז מה שהבנת עד עכשיו זאת האמת, וכל השאר לא מעניין אותך. כי אין יותר מזה, אתה לא יכול להגיד אולי יש יותר מזה, כי אתה בטוח שאי אפשר יותר מזה. למה? כי אתה יודע שעשית את המקסימום. אבל אם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע שעשית את המקסימום, יש לך בלב, אולי אני לא צודק, אולי אני טועה, אולי זה כך, אולי אני גם. זה כל מיני עניין, שבסופו של דבר זה לא משנה כמה אנרגיה, אתה צריך שם לדעת. אתה צריך לשכנע את עצמך ב-100% שאתה לא יכול לשנות את המציאות.